כן. טוב, צהריים טובים. תודה על המחמאות. לי קוראים ערן מאיר, ואני גר באלוני הבשן שבגולן, ארכיאולוג ומדריך טיולים. אמרתי ארכיאולוג ומדריך, כי הבוקר מעיין ככה עשה איתי תיאום ציפיות, הוא אמר לי, אבל אל תדבר על ארכיאולוגיה וגיאולוגיה. אז אני מתנצל, רציתי לדבר על דברים באמת מעניינים, כמו גיאולוגיה וארכיאולוגיה, אבל לא מרשים לי. אז אני אדבר על מלחמות. אני יכול. אם אתה מבטיח לא לגעות למעיין, אז לא אכפת לי. זה בסדר. אנחנו נדבר היום על מורשת קרב. עכשיו אני מתנצל מראש בפני כל מי שלא הייתה בצבא. הצבא הוא בבחינת הגאולה אצל הרמב״ם. הרמב״ם אומר על הגאולה, לא נדע איך שיהיה עד שיהיה. אבל צבא זה מסוג הדברים האלה שאם לא היית שם אתה קצת מתקשה להבין, ולכן איפה שצריך אני אעצור כדי להבהיר את המונחים, ואיפה שזה לא מספיק ברור אז תעצרו אותי, בסדר? כי נורא קל לדבר באגמית מבצעית, שבצק וקפק 2, אבל המטרה היא גם שתבינו על מה אני מדבר. אז תעצרו אותי, תגידו רגע, דבר עברית, לא סינית, בסדר? עברית צבאית ועברית תקנית זה שתי שפות שונות שבמקרה יש ביניהם כמה נקודות ממשק, אבל אין ביניהם הרבה קשר. מעיין גם אמר לי, אם יש לך סיפורים אישיים ודברים כאלה, אז זה ככה, אני הייתי מאוד שמח לשתף אתכם בעלילות הגבורה שלי מהמלחמה, ולא שאני לא רוצה לעשות את זה, אני פשוט לא יכול לעשות את זה, כי אני במלחמת לבנון השנייה, אמנם כבר הייתי במילואים, אבל הייתי בדיוק במעבר בין שתי יחידות, ולכן בשמחתה הגדולה של אמא שלי, שהיו לה שני בנים וחתן בתוך לבנון, היה לה בן אחד, דווקא הבכיר בחבורה, שלא השתתף במלחמה, אז אני פטור מהצורך לא אספר שום דבר מעלות הגבורה שלי, לא הרגתי מעולם אף אחד, חרף כל המאמצים שלי, לא יצא לי עד היום. אני כן אספר אבל, כן מהמבט האישי, מזווית אחרת. קצת אחרי המלחמה הגעתי לשובצתי במסגרת שירות מילואים בחטיבת מילואים שנקראת חטיבת כרמלי, אנחנו נדבר אחר כך על העניין של המילואים, והיום אני מפקד על פלוגה שהשתתפה במלחמה, היה לה גם הרוג, היו הרוגים לגדוד, ואני אביא בפניכם קצת את החוויות א' של הפלוגה ההיא, בלי לרדת לפרטנות ותיאורים פלסטיים, אבל קצת מהחוויות ההן, וגם את החוויה שלי היום כמפקד במילואים, מה עשתה מלחמת לבנון השנייה לצבא, ואיך הצבא היום מסתכל על מה שהיה לפני 10 שנים. איך זה נראה בפרספקטיבה של עופרת יצוקה שנתיים אחר כך, איך זה נראה בפרספקטיבה של צוק איתן 8 שנים אחר כך, חלק מהדברים חזרו, חלק מהדברים לא חזרו, ואיך הצבא היום נערך למלחמת לבנון השלישית. אז בואו נחזור קצת לרקע למען הצעירים שבאנו. שכנתנו היא צפון לבנון לאורך כל כמעט 70 שנות קיומנו, מעולם לא הייתה אויב של ממש. מדינת לבנון, שזכתה בעצמאות כמה שנים לפני מדינת ישראל, מעולם לא התמודדה מול מדינת ישראל בשדה הקרב. לא במלחמת העצמאות וגם לא במלחמות שאחריה. בזמן שהירדנים והסורים והמצרים והעיראקים ועוד כל מיני, הצבא הלבנוני מעולם לא נלחם בצהל. למה? מכיוון שלבנון היא מדינה שמתוך כל מדינות ערב היא המדינה המערבית ביותר, וזה מכיוון שהיא המדינה הנוצרית ביותר. המרכיב הנוצרי בה הוא מאוד מרכזי, ואני אחזור לנקודה הזו גם כשנהיה אחר כך בהר אדיר. שכחתי להגיד, אנחנו נהיה בשתי נקודות, נקודה אחת כאן ונקודה שנייה בהר אדיר, בשני המקומות זה הליכה קצרה, פה טיפה פחות, שם טיפה יותר, אבל הליכה פשוטה אל מצפור, ונדבר על מה שרואים ועל דברים נוספים. אז אם כן, בלבנון יש אחוז גדול של נוצרים, והמדינה עם אוריינטציה מאוד מערבית, ולכן לבנון לא התעמתה עם ישראל. אבל המבנה החברתי של לבנון, שיש בה מיעוט נוצרי גדול, מיעוט סוני גדול, זאת אומרת מוסלמי סוני, ומיעוט מוסלמי שיעי גדול, ומיעוט דרוזי, זאת אומרת אין שם רוב לאף אחד, אלא יש כל מיני מערכות של איזונים בין הכוחות האלה, המצב הזה הופך את לבנון למדינה מאוד מאוד לא יציבה פוליטית. אנחנו רגילים לקטר על זה שכל שנתיים וחצי בממוצע יש פה בחירות ונופלת פה ממשלה, ולבנון בשנים האלה חוותה כמה וכמה מהפכות. ב-1958 הייתה כמעט מהפכה, האמריקאים די הצילו את לבנון מהעניין הזה, וב-1975 פורצת מלחמת אזרחים שבעצם מפרקת את המדינה הזו, וגם כשהמלחמה הזאת הסתיימה באופן רשמי
אי שם בסוף שנות ה-90, אחת שנות ה-2000, בעצם לבנון כבר לא חזרה להיות מה שהיא הייתה קודם, ולבנון היום היא מדינה שגם אם רשמית היא מדינה מתפקדת, באופן מעשי יש שם כוחות לא רשמיים מאוד מאוד חזקים שמשפיעים על מה שקורה, ואנחנו לכוח המרכזי שבהם קוראים חיזבאללה, נדבר אחר כך על מי הוא חיזבאללה. בספטמבר 1970 צהל, סליחה, הצבא הירדני מגרש בעצם את אש"ף, אותו ארגון טרור פלסטיני שיושב בירדן. הצבא הירדני מגרש אותו ומרכז הכובד של אש"ף עובר לדרום לבנון. עובר ללבנון ובעיקר לדרום לבנון. הדבר הזה גורם לחוסר יציבות מאוד גדול בלבנון. ב-1975 פורצת שם מלחמת אזרחים, כמו פורצת מלחמת אזרחים, שדי מפרקת את לבנון. ב-1978 צה"ל יוצא למבצע אחד שנקרא מבצע ליטני, הוא חוצה את הגדר, פועל מול ארגוני המחבלים וחוזר בחזרה. וב-1982, אחרי תקופה מאוד ארוכה של קטיושות על יישובי הצפון ופיגועי טרור שיוצאים מלבנון, מדינת ישראל מחליטה לצאת למבצע גדול, שנקרא מבצע, יש כמה תוכניות, אורנים גדול, אורנים קטן, מבצע קיבל את השם מבצע שלג, שלום הגליל, ובמסגרתו בסופו של דבר צה"ל כובש את כל החצי הדרומי של מדינת לבנון ומגיע עד בירתה ביירות. בדרך הוא מחסל את תשתית המחבלים, מחבלים של אש"ף בעיקר, יש שם גם עוד כמה ארגונים, אבל זה בעיקר אש"ף שבראשו עומד יאסר ערפאת. כתוצאה מזה המלחמה פורצת בתחילת יוני 82, אבל חודשיים אחר כך למעשה רוב הכוחות של אש"ף מתפנים מלבנון ועוברים לתוניס, ומשם אחר כך הם יחזרו לפה בהסכם אוסלו. אבל זה לא מענייננו כרגע. אגב, זה ג'יפ האמר, למי שלא מכיר, זה הג'יפ שבו נסעו החטפים, נדבר על זה אחר כך, רק עכשיו רואים אותו, אז אני מראה. ב-82 בעצם אש"ף מתפנה מלבנון. במסגרת המלחמה הזאת צה"ל גם מתעמת עם הצבא הסורי. הצבא הסורי של מפחד לפתוח חזית מול ישראל בגולן, פותח חזית מול ישראל בלבנון. כולנו מכירים את זה דרך שלושת הנהדרים, זכריה באומל, יהודה כץ וצביקה פלדמן, שלושה חבר'ה שריונרים שבעצם נעלמים ב-י"ט בסיוון תשמ"ב, יוני 1982, נעלמים ועד היום מקומם לא ידוע, מוגדרים כנעדרים או חללים שמקום קבורתם לא נודע. זו סוגיה סבוכה שאני אגע בה אולי אחר כך. זה בעצם פעם אחרונה שצהל מתעמת ישירות מול הצבא הסורי, ממש במלחמה, ומכה את הצבא הסורי שוק על ירך, בעיקר בפן האווירי. כאשר מסתיים, צריך לדעת, מלחמת לבנון הראשונה הייתה מלחמה מאוד מוצלחת מבחינה צבאית. פחות או יותר תוך שבוע צהל כובש חצי ממדינת לבנון. כל מה שמדברים תמיד על הבוץ הלבנוני, זה כבר כל התקופה הארוכה שצהל נשאר בלבנון, ויש ב-1983 נסיגה ראשונה, וב-85 נסיגה שנייה, ומקימים את רצועת הביטחון, ואז כל השעות הארוכה של צהל. אבל צבאית כמבצע שבו יוצאים עכשיו, יש מטרה, תגיע לנקודה מסוימת, המבצע הוא מבצע מאוד מוצלח. כמובן שיש לו אבדות, יש כמה מאות הרוגים בשבוע הזה, אבל כל ההתמשכות הארוכה וכל הטראומה הלאומית של הבוץ הלבנוני, זה כבר הרבה, הרבה אחר כך, זה כבר 18 השנים שבאות אחר כך. כתוצאה מהיציאה של כוחות אש"ף, שזה ארגון פלסטיני סוני מלבנון, קם בלבנון ארגון אחר, ארגון שקוראים לו ארגון חיזבאללה, שהוא ארגון שיעי. רק נסביר רגע את המושגים. כמו שלנו יש ספרדים ואשכנזים, אז גם אצל המוסלמים יש זרמים. אני בכוונה עושה את זה קצת פשטני. המרחקים שם קצת יותר גדולים, יותר מוכנים להרוג אחד את השני. אצלנו זה סתם גזענות, אצלם זה ממש לחיים ולמוות. מה שקורה היום עם דאעש, דאעש הוא ארגון סוני, ומבחינתו כל השיעים הם כופרים, ולכן החיזבאללה היום נלחם בדאעש בסוריה. זאת אומרת, הדברים קשורים אחד לשני. השיעים הם הכי מסכנים. הם תמיד מרגישים דפוקים, תמיד מרגישים מקופחים. והם, היה פעם אפילו ארגון שנקרא מקופחים עלי אדמות, עשו כל מיני פיגועי טרור. מה זה? אמל. כן, אמל זה ארגון שיעי, אבל שהיה כעמוד קודם. ב-1982 קם ארגון שיעי דתי בחסות של איראן, וזה ארגון חיזבאללה, ובהדרגה חיזבאללה ילך יותר ויותר ויתפוס מקום
כארגון מרכזי בארגון מרכזי בלבנון. ארגון חיזבאללה הוא מה שנקרא ארגון טרור שנוקט בשיטות גרילה. זה שני דברים שונים שהרבה פעמים הולכים ביחד, אבל הם שני דברים שונים. מה זה טרור ומה זה גרילה? טרור זה אומר פעולה נגד אוכלוסייה אזרחית, בידיעה אתה רוצה לפגוע באזרחים. זה לא שאתה אומר אני מפגיז מפקדה ויש שם אזרחים והם נפגעו, אלא אני מפגיז אזרחים כדי ליצור מנופי לחץ, כדי לגרום לאויב לברוח. גם צבא סדיר יכול לפעול באמצעי טרור. הדוגמה הכי בולטת בהיסטוריה זה הצבא הנאצי. זאת אומרת, הגרמנים כשהם כובשים את אירופה, הם מפעילים טרור כלפי אוכלוסייה אזרחית. זאת אומרת, גם צבא סדיר יכול לפעול בשיטות של טרור. גרילה זה משהו שהוא לא בכך טרור. גרילה זה אומר שאתה לא עובד עם כוחות סדרים, טנקים, חיל אוויר, כל הדברים, אלא אתה עובד עם כוחות קטנים, בחתימה נמוכה, מה שקוראים בצבא, זאת אומרת, זה עובר מתחת לרדאר, לא רואים את זה. חוליות קטנות שהולכים בלילה, בחושך, פוגע ובורח. אתה לא כובש שטח כדי להישאר בו. אתה עושה פשיטות, אתה נותן עקיצות. ואחד מעקרונות, עקרונות הלחימה של החיזבאללה כארגון גרילה, לא כארגון טרור, כארגון גרילה, זה... נניח לצורך העניין שרובנו הטוב ואני אקח את תפקיד הרע, אני חיזבאללה, אז הטול אומר תעקוץ. אבל אל תעשה את זה ככה שבסוף יחטוף עליך קריזה ויוריד לך כאפה. זאת אומרת, כל מן תעקוץ. ואני קצת מקדים את המאוחר, אבל כשנסראללה אחרי המלחמה אמר אם הייתי יודע שמדינת ישראל תתפוצץ עליי ככה, לא הייתי עושה את זה, זה בדיוק הנקודה הזאת. זאת אומרת, אני לא חשבתי שזה יהיה עד כדי כך מרגיז, כי העיקרון הוא כל הזמן תעקוץ קצת, כי ארגון גרילה מבין שהוא חלש. הוא הופך את החולשה שלו לחוזק על ידי זה שהוא עובד בצורה נקודתית, אבל הוא מבין שהוא ארגון חלש, הוא מבין שאין לו יכולת באמת להתמודד מול צבא סדיר, מסודר, עם כל האמצעים וכל הדברים. צה"ל נכנס ללבנון ב-82 כדי להתמודד עם, עם הארגונים הפלסטינים בעיקר, עם אש"ף, ומצא את עצמו כשהוא יושב אחרי בעיקר אחרי שנת 85 ברצועת הביטחון, רצועה שהיא חלק ממדינת לבנון, שצה"ל יושב בה, שולט בה באופן ישיר או באמצעות ארגון צבאי מקומי שנקרא צבא דרום לבנון, שזה בעצם משתפי פעולה שלנו, צד"ל. צה"ל התמודד בעיקר מול החיזבאללה. זה הייתה עיקר התמודדות. וככל שהשנים עברו, המאבק הזה הלך והחריף, הלך והחמיר, כי החיזבאללה למד לעבוד בצורה יותר טובה, מטענים יותר משוכללים, אבל זה תמיד היה בצורה של עקיצות. החיזבאללה אף פעם לא ניסה לכבוש מוצב צה"ל. הוא הטמין מטענים בדרכים, הוא הפגיז מוצבים, ולאורך, אם ניקח משנת 85 עד 2000, אז בכל ה-15 שנה האלה, באופן כללי רוב החיכוך בין מדינת ישראל לבין החיזבאללה, היה ברצועה שרוחבה בין 5 ל-10 קילומטר מהים התיכון ועד מורדות החרמון, במקביל לקו הגבול, זאת אומרת איפה שאצבע הגליל זה אצבע הגליל, גזרה מערבית, גזרה מרכזית, גזרה מזרחית. צה"ל החזיק כוחות בתוך לבנון, אז הצבא עבד מאוד מסודר, 4 חודשים אתה בקו, בתעסוקה מבצעית, וארבעה חודשים אתה באימון, והכוחות התחלפו ביניהם, ורוב החיכוך היה בין צה"ל בדרום לצה"ל ברצועת הביטחון לבין החיזבאללה. פה ושם החיזבאללה גם קצת ירה קטיושות מעל הראש אל יישובים ישראלים, פה ושם חיזבאללה ניסה גם להעביר חוליות אל תוך שטח ישראל, אבל רוב החיכוך היה שם בלבנון. וככל שהזמן עבר והמצב החמיר, היה יותר ויותר לחץ בתוך מדינת ישראל למה שקראו להחזיר את הבנים הביתה. בעיקר בלטה בדבר הזה תנועה שנקרא תנועה 4 אמהות, הוקמה על ידי 4 נשים, חלקן אמהות שכולות, ראש אימוני, מנואל אדבירי, ובסופו של דבר במערכת הבחירות של שנת 99 עמד הרמטכ"ל לשעבר אהוד ברק, הבחירות היום אני זוכר נכון ב-17 במאי 1999, עמד אהוד ברק מערכת הבחירות ואמר אם אני ראש הממשלה תוך שנה מיום בחירתי אני מוציא צה"ל מלבנון. אותו אהוד ברק שבתור רמטכ"ל ובתור ראש אמ"ן, ראש אגף המודיעין, התנגד לנסיגה של צה"ל מלבנון, בא בתור מדינאי, ואני לא אומר את זה דווקא לגנותו, אני אומר שלפעמים השיקולים של מדינאי והשיקולים של איש צבא הם שיקולים שונים. בתור מדינאי הוא בא ואמר תוך שנה אני מוציא צה"ל מלבנון. וכשהזמן הזה הלך והתקרב לקראת חודש מאי שנת 2000, נוצר לחץ מאוד מאוד גדול גם מלמטה וגם מכיוון החיזבאללה. כולם הבינו שאהוד ברק
שם פה את ראשו על כף המוזניים, אפשר לומר, זאת אומרת, זה היוקרה שלו, האם הוא ינסה, זאת אומרת, תירוצים של פוליטיקאים, הנסיבות לא מתאימות, והתכוונתי ולא יכולתי ולא זה, או שהוא יעמוד במילתו, ובסופו של דבר, בניסיון לעשות את זה בתהליך סדור, ובמה שנתפס בעיני חיזבאללה בסופו של דבר כבריחה, צהל נסוג מלבנון. ובחודש מאי 2000 יצא החייל האחרון משטח לבנון, מדינת ישראל חזרה אל הגבול הבינלאומי המוסכם, מה שנקרא סייקס-פיקו, זה לא סייקס-פיקו, זה קצת אחר, אבל גבול שנקבע ב-1923 בין מדינת ישראל למדינת לבנון, האום בא ואישר שאכן מדינת ישראל נסוגה מהמטר הלבנוני האחרון, מה שנקרא היום הקו הכחול, ובא לציון גואל. למה אתה לא קורא לזה כי יש כאלה שלא יקראו לזה בריחה, אז אני מעדיף להיות קצת ניטרלי. בעניין הזה אני מעדיף להיות קצת מהאום. לא השארנו שם יותר מדי ציוד, השארנו שם גם קצת ציוד שלנו, ובעיקר השארנו את בעלי בריתנו צד"ל. עזבו, השאלה איך זה נראה בעיני האויב. חיזבאללה תפס את זה, חיזבאללה תפס את האירוע הזה כ... אירוע שבו לוחצים על מדינת ישראל, לוחצים, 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 בסוף היא נשברת. יש שיגידו שבעקבות זה גם פרצה אינתיפאדה השנייה בספטמבר 2000, יש שיגידו שבעקבות זה הייתה גם ההתנתקות באוגוסט 2005, ובעקבות זה הייתה המלחמה ב-2006, הכל מתוך איזושהי הבנה של הצד השני שהוא תופס את מדינת ישראל, כמו, ופה אני אצטט את נסראללה, שעמד במפקדת כוחות צהל בבינג'בל, כוחות צד"ל בבינג'בל, כפר גדול שאנחנו נראה אותו אחר כך, ונשא את נאום קורא העכביש, והוא אמר מדינת ישראל היא קוראים של עכביש. אתה מסתכל על זה, זה נראה לך יפה ונחמד, אתה, בלי בעיה אתה קורא את זה. וכמו שכבשנו, כמו שגירשנו את הישראלים מדרום לבנון, נגרש את הישראלים גם מאל-אקצה. ובין 2000 ל-2006 בעצם אנחנו נכנסים לפרק זמן של 6 שנים, שהן בסך הכל שנים שקטות בצפון. רגע, שנייה, שכחת גם עוד שניים שם, אבל בסדר. בסך הכל 6 שנים שבהם הייתה פריחה כלכלית בגליל, אבל זה היה על פתח של הר געש. זה מתחיל קודם כל כשכמה חודשים אחרי החטיפה, סליחה, אחרי הנסיגה, חיזבאללה עושים מערב לכוח של צהל בגזרת הר דוב, שבמקרה הזה הם היו מאוד חכמים. מאוד חכמים. הנקודה שנבחרה לאותה פעולה הייתה נקודת תפר בין שני גדודים, שכל גדוד שייך לחטיבה אחרת, שכל חטיבה שייכת לאוגדה אחרת. זאת אומרת, זה ממש תפר בין שני גורמים שכמעט לא יודעים לדבר אחד עם השני. אני קצת מגזים, וחיזבאללה בשיטות שלהם הצליחו לעלות על הנקודה הזו, והם שם ביצעו את החטיפה וחטפו 3 חיילי הנדסה, בני אביטן, עומר... עדי אברהם ועומר סואייד. שלושת החברה האלה נחטפו אני כבר רגע רוצה להסתייג ממה שאמרתי. אני משתמש במילה נחטפו כי ככה דיברו על זה בישראל, אבל זה... אני מתקומם על השימוש במונח חטופים. חיילים לא נחטפים, חיילים נופלים בשבי. יש מלחמה, ובמלחמה אנשים נהרגים, אנשים נופלים בשבי, ושלושה חבר'ה נפלו בשבי החיזבאללה. די מהר הסתבר לצהל שהשלושה האלה בעצם נהרגו. חיזבאללה עובד עם המון המון כוח, המון אש, זאת אומרת, היה שם גם מטענים וגם ירי. השלושה גופותיהם נחטפו והם מחוזרו בשלב יותר מאוחר, ביחד עם אזרח נוסף שנחטף עם אלחנן טננבאום, הם מחוזרו יותר מאוחר. עכשיו אני כבר נוגע בנקודה הזו, מכיוון שהאירוע של אותה חטיפה בהר דוב היה אירוע מבחן לאהוד ברק כראש ממשלה, כי אהוד ברק, שהוא נסוג מלבנון, הוא אמר אנחנו נסוגים לקו הבינלאומי, וזה נותן לנו לגיטימציה להגיב באופן מאוד חריף על כל הפרה של של הריבונות שלנו. וצהל לא עשה את זה, ואני מניח שהשיקולים הם שיקולים מדיניים. עכשיו אנחנו נלך עוד פעם לאיזה... האינתיפאדה עוד לא פרצה, זה לפני האינתיפאדה. זה טיפה לפני. אבל בסדר, בסדר. מדינת ישראל לא הגיבה באופן חריף על העניין הזה. בספטמבר 2000 פורצת האינתיפאדה השנייה, ואז אהוד ברק גם מאבד את משרתו, תפקידו כראש ממשלה, ואריק שרון מחליף אותו. ושוב יש יחסית רגיעה, זאת אומרת מדינת ישראל עסוקה מאוד ביהודה ושומרון ובעזה עם כל האינתיפאדה השנייה וכל מה שקורה, והעסק בלבנון די נרגע, כשבחודש מאי 2006
מאי 2000, אני חושב שזה 28 למאי 2006, ממש כמה חודשים לפני המלחמה, שוב יש אירוע שחיזבאללה מפגיז בין היתר את הר מירון, בהר מירון למעלה יושב בסיס מאוד חשוב של חיל האוויר, וצהל בתגובה מבצע מה שאולי פעם היו קוראים יום קרב, זאת אומרת, מנצל את ההזדמנות הזו להשמיד כל מיני עמדות של חיזבאללה שהיו לאורך הגבול ולפגוע בכל מיני נקודות תשתית ולהראות לחיזבאללה שאם אתם תעברו את ה... אם אתם תשברו את האיזון העדין אז גם אנחנו נשבור את האיזון העדין וזה סוג של מקדמה, מנה ראשונה ללבנון הראשונה, ללבנון השנייה רק שאחר כך אף אחד לא זוכר. זה אם כן תמונת המצב של ערב מלחמת לבנון השנייה ומכאן אני רוצה לעבור אל האנדרטה ולדבר על פרוץ המלחמה עצמה. אז בואו ניגש אל האנדרטה שמוקדש לזכרם של אותם חיילים שנהרגו בהתקלות הראשונה שהביאה לפרוץ המלחמה, שמות שלהם רואים לפניכם. כאשר מה שרואים מכאן שהעצים מסתירים, אבל נראה איפה אנחנו נמצאים מבחינה גיאוגרפית, אז הרכס שעליו אנחנו נמצאים ורואים אותו יפה בצד ימין זה רכס הסולם, אנחנו על רמת אדמית שמתחברת לרכס הסולם. רכס הסולם הוא רכס קרטוני בציר מזרח מערב שבעצם מפריד בין מדינת ישראל לבין מדינת לבנון. כאשר הבריטים והצרפתים מחלקים את המזרח התיכון קודם כל באופן תיאורטי ב-1916 ואחר כך באופן מעשי ב-1923, הם קובעים את קו הגבול מראש הנקרה במערב על קו הרכס, עולה, יורד, מתפתל, מגיע עד למלכיה שבמזרח ומשם מטפס צפונה, וזו אצבע הגליל. אני רק אומר לך איזה מילה על ראש הנקרה, את המקורות כולם מכירים, אבל טיפה במבט יותר רחב. ראש הנקרה זה תופעה יחידאית בנוף הארץ ישראלי, או ליתר דיוק בחוף הארץ ישראלי. כי בארץ ישראל יש ים, יש הרים, ובאמצע יש מישור חוף. בצורת עזה אנחנו קוראים לזה גוש דן, שרון. במדינת ישראל אין הרים שנופלים לתוך הים, מה שזה תופעה מאוד נפוצה בהרבה מאוד מקומות בעולם. המקום היחיד במדינת ישראל שבו הר נופל ישירות לים ואין מישור חוף זה ראש הנקרה. עכשיו תגידו לי, אבל גם הכרמל? אז התשובה היא, א' זה נכון, ב' זה לא לגמרי מדויק, מכיוון שתמיד למרגלות הכרמל היה פס של מעבר, אבל אתם צודקים שהכרמל מאוד בלט על העניין הזה, ולכן הנביא ירמיהו אומר את המשפט, כי כתבור בהרים וככרמל בים יבוא. כשאתה רוצה לדבר על משהו שהוא ברור וחד, כמו שהתבור בולט בהרים, הר תבור באמת מאוד בולט מסביבתו, כל נסיבות שלא נכנס אליהם עכשיו, וכמו שהכרמל נופל לתוך הים. עכשיו באמת תיכנסו לראש של מישהו שיוצא ממצרים לפני 3,000 שנה, והוא הולך עכשיו מתעלת סואץ, הוא לא צריך לחצות כי היא עוד לא קיימת, אבל הוא עובר את כל מדבר סיני, וכשהוא הולך שם במדבריות של צפון סיני אז הוא רואה מצד שמאל ים ומצד ימין מדבר, וככל שהוא הולך צפונה הוא עובר את עזה, וככל שהוא הולך צפונה הוא רואה מצד ימין הרים רחוקים, וככל שהוא מתקדם צפונה ההרים האלה הולכים ומתקרבים אליו. קודם זה דרום הרי יהודה, אחר כך זה צפון הרי יהודה, הרי השומרון, והרים הולכים ומתקרבים, הולכים ומתקרבים, זאת אומרת מישור החוף הולך ומצטמצם, הולך ומצטמצם, עד שכשהוא מגיע לכרמל אז הוא כבר ממש נצמד אל ההר, מקיף את ההר, ושוב המישור מתרחב למה שאנחנו קוראים היום עמק זבולון. אבל כל הסיפור הזה נגמר בראש הנקרה. בראש הנקרה כבר אין יותר דרך שהולכת לאורך הים, צריך לטפס על הרכס ולעבור צפונה, והשם הוא רכס הסולם. הסבר המקובל הוא שבעבר היה איזה מין גרם מדרגות כזה, נכנסו אותו עוד לאלכסנדר מוקדון, נכון או לא נכון זה שאלה, אבל אני אומרת שהיה איזה מין גרם מדרגות כזה שעלו עליו, הוא היה נראה כמו סולם, סולמה של צור, צור היא העיר החשובה שנמצאת מצפון לרכס, וזה היה הגבול של ארץ ישראל. זה לגבי ראש הנקרה, וראש הנקרה בדרומה אנחנו רואים את צפון מישור החוף, כל האזור של שטח נחל בצת ונחל כזיב, ואחר כך בואכה העיר החשובה של צפון מישור החוף, וזו עם אקו, במשך שנים רבות השער לארץ ישראל, נמל מאוד מאוד מרכזי. רק אם אני אציין למשל את המרד הגדול, מרד החורבן, אספסיאנוס המצביא הרומי מרכז את הכוחות שלו מאקו, ומשם הוא מתחיל במסע הדיכוי של המרד. זה ככה המרחב
המרחב הזה. כל כך נהיה בהר, אולי אם יהיה לנו זמן, אז אולי נעשה איזושהי תצפית קצרה דרום, אבל צורך לנו כרגע נסתפק בזה. אני חוזר חזרה לשנת 2005, ואני חוזר חזרה לעקרונות הלחימה של החיזבאללה. החיזבאללה מבין כבר הרבה שנים שמדינת ישראל, הבטן הרכה שלה, זה עובדה שלא רק שנהרגים לחיילים, במיוחד שנופלים לחיילים בשבי. אף פעם לא הייתה לנו, אולי לנו את התענוג המפוקפק לחוות מצב של אלפי שבויים. במלחמת יום כיפור היו בערך 300 שבויים. וזה באמת טראומה מאוד גדולה, אבל במדינת ישראל באמת כל אחד הוא מאוד מאוד משמעותי, ולכן לאורך כל השנים החיזבאללה מנסה להשיג כלפי מיקוח, זאת אומרת לתפוס חיילים, חיים או מתים, בדרך כלל זה מתים, ותמורתם, תמורת שחרורם או החזרת גופתם, לקבל כל מיני דברים. מי שזוכר ב-1985-86 זה פינק ואלשיר שנחטפו ברצועת הביטחון בכפר שנקרא בית יהון, ובשנת 2000, כבר אמרנו, זה שלושת החיילים בהר דב. עסקת ג'יבריל קודם. מה זה? חטופי המחלה. עסקת ג'יבריל, ג'יבריל זה לא החיזבאללה. ג'יבריל זה לא החיזבאללה, זה ארגון פלסטיני, לא ארגון לבנוני. ולא ג'יבריל ולא אש"ף. אבל החיזבאללה, שכאמור הולך ומתעצם בשנות ה-80 והוא היריב המרכזי של מדינת ישראל ולבנון, מבין את העניין הזה, מבין שזו נקודה רגישה, ולכן הוא מנסה. עכשיו, יש מקומות שהוא, בהרבה מקומות הוא ניסה ולא הצליח. למשל, אירוע ידוע, יש המונח הצבאי הוא גאות ושפל, לא, הר וגיא, אירוע הר וגיא ברג'ר. כפר רג'ר הוא כפר ערבי, אלאווי, שיושב בצפון עמק החולה, והכפר הזה בגלל כל מיני מורכבויות הוא נקודה מאוד מאוד רגישה ביכולת ההגנה עליו, והחיזבאללה מתכנן איזשהו אירוע כשהמטרה היא להשתלט על עמדה של צה"ל, עמדת פילבוקס, זאת אומרת מין עמדת בטון כזו שנמצאים בה חייל אחד או שניים ולחטוף אותם. מה שקורה שם זה שהחיזבאללה טיפה פיקשש, הוא עשה עבודה מודיעינית טובה, אבל את הגרסה האחרונה הוא לא התקין, הוא לא הוריד את העדכון אותו בוקר לתוכנית ההפעלה, ויומיים קודם החליטו לפנות את העמדה הזאת. זאת אומרת, העמדה הייתה קיימת, אבל לא היה בחיילים. זאת אומרת, החיזבאללה עשה מערב מצוין על עמדה ריקה. ואחר כך, כשהאירוע התפתח, אז החיילים שם גילו תושייה, ובעצם מבחינתם של חיזבאללה האירוע הזה נכשל, ומבחינתו של צה"ל האירוע הזה הצניח. יש כאלה יגידו, זה היה גם סוג של כישלון, אבל החיזבאללה לא הצליח להשיג את מה שהוא רוצה, וזה... נעשה שהוא ב-2004. מבחינתו של החיזבאללה הוא לא הצליח לצאת עם ההישג החשוב, שזה חייל, חי או מת, אצלו ביד. ואז אנחנו מגיעים לשנת 2005, ואנחנו מגיעים לחודש יולי 2005. אני רוצה להזכיר לכם ששבועיים קודם חמאס, באמצעות מנהרה שעוברת מתחת ל... אנחנו מדברים פה שנה אחרי ההתנתקות, חמאס חופר מנהרה מרצועת עזה החוצה לכיוון כרם שלום, חוליה של כוח של חיזבאללה, יותר מחוליה, מגיח מתוך המנהרה, מתקיף טנק, שלושה מאנשי צוות הטנק נהרגים, ואחד נחטף, וזה גלעד שליט, וצה"ל יוצא למבצע גדול שנקרא גשמי קיץ, פועל בחיפושים ברצועת עזה כדי לחפש את החייל הזה, ואז תוך כדי צה"ל מתעסק ברצועת עזה, מתרחש אירוע חטיפה בנקודת דיווח 105 בגבול לבנון. מה זה נקודת דיווח? הגדר בין ישראל לבין לבנון מחולקת לקטעים, קטעים, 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 קטעים. לכל מקטע כזה יש מספר, ככה יותר נוח לנהל את העניינים. ונקודה 105 הייתה נקודה שגם החיזבאללה הבין שהיא נקודה שלא רואים אותה מהתצפיות. יש שם בעיית קשר, וכשקורה שם משהו, ייקח זמן עד שיבינו שקרה משהו, ועד שיוכלו להגיב, ולכן הוא בוחר את הנקודה הזו. כל מפקד שמגיע לגזרה מקווה שאם יקרה משהו, זה לא יקרה במשמרת שלו. ומי שזה נפל בחלקו המפוקפק שזה יקרה במשמרת שלו, היה כוח מילואים. חטיבה 5, היא חטיבת חי"ר. חטיבת חי"ר. חי"ר מובחר, גבעת ים. כן, ההגדרה היא חי"ר מובחר, זה יוצא חטיבות אחרי חבר'ה, לא חבר'ה יוצאי סיירות ופנגל, אבל חי"רניקים, אנשים טובים. והגדוד הזה היה ביום האחרון של התעסוקה שלו. גדוד מילואים מגיע לתעסוקה בערך שלושה שבועות,
ובאותו יום הוא היה אמור לסיים. יש את ה... לפני כמה שנים התפרסמו בטלוויזיה, הצילומים ממסיבת הסיום של, של הקו הזה, של, של, של אותה תקופת תעסוקה מבצעית, רואים את החבר'ה, ביניהם גם את אלדד רגב ואודי גולדווסר וחלק מהחבר'ה ההרוגים, רואים אותם יושבים בחדר אוכל של, של הבסיס, ויש קולות על השולחן ודברים כאלה. וגם פורסמו הקלטות הקשר של הסיור האחרון שיוצא לפני שאוטוטו מגיע גדוד אחר להחליף אותם. ובקשר שומעים את מפקד הסיור, אודי גולדווסר, הזמין המשפט כזה של תחנות לא זוכר מה, כאן עוד קוד הסיור, סיור אחרון על הקו, שיהיה בהצלחה לכולנו, עד שנה הבא או משהו כזה. זה לא במקרה היה ביום הזה. אנחנו יצא לי יודע כבר הרבה מאוד שנים שהאויב מאזין. וחיזבאללה יודע יפה מאוד מתי יש תחלופה של כוחות. לפעמים הוא אפילו יודע לאתר, לעקן את הטלפון של הממפי. הוא יודע בדיוק מי הנפשות הפועלות. עכשיו צהל יודע, כמו בשיר של אתי אנקרי, אני יודעת שאתה יודע שאני יודעת שזה, צהל יודע את זה. וכולם מבינים, צהל יודע שהחיזבאללה יודע שאנחנו מחליפים כוחות, שמחליפים כוחות. ולכן לכולם ברור שהיום הזה של החילופים הוא יום מאוד מאוד רגיש, ושביום הזה ינסו אותנו, ושחיזבאללה יודע שמגיע כוח חדש והוא ינסה אותו בהתחלה, לראות אם הכוח הזה מספיק דרוך, מספיק. וחיזבאללה יודע שאחרי שלושה שבועות מחוץ לבית אתה כבר פחות זה ואתה כבר מת לסגור עניין, ואתה תהיה פחות דרוך. ואף על פי כן הוא מצליח לעשות את מה שהוא, את מה שהוא עשה. בעצם מה, מה חיזבאללה עושה? כוח של פעילי חיזבאללה עובר את הגדר, מחכה לסיור בצד שלנו. כשהנועל הוא שכשסיור כזה נוסע ונוסעים שני המרים, שני ג'יפי המר כאלה, נוסעים. מה, בגדר אין זה? אין מנורה? יש מנורה, הרבה פעמים המנורות האלה לא תקינות, הרבה פעמים בעל חיים נוגע, זה מקפיד, זאת אומרת, זה גם אחד מהדברים שיש כל הזמן נגיעות מכוונות או לא מכוונות, וזה מוריד את הערנות, האפקט הזה אב זאב. לא שאני אומר שהם לא היו שם דרוכים, אבל מה שכן שם הפתיע, זה שכוח חיזבאללה עבר את הגדר וחיכה בצד שלנו, והוא בעצם מתקיף את שני ההמרים האלה כשהכוח התוקף נמצא בצד שלנו. ולכן ברגע שיש התקלות, הפקודה היא לא להישאר בתוך הרכב, למרות שהרכב ממוגן, אלא לצאת החוצה. ברגע שהם יוצאים החוצה, אז פוגעים בהם והורגים אותם. ומתוך האנשים שהיו שם בסיור, בעצם שלושה נהרגים, שניים אנחנו יודעים בדיעבד שגם הם נהרגו באותו האירוע, ואחד נפצע קשה ממש, ממש לפני שבועיים. פרסמו אותו ראיונות, חיזבאללה הצליח לשלוח איזשהו כתב, מסווה של כתב איטלקי, לראיין אותו, היה בחור אחד שנפצע ועשה את עצמו מת, וככה הוא נשאר, והחיזבאללה בעצם מתקיף את הכוח, לוקח שני חיילים שיכול להיות שהוא העריך שהם במצב יותר טוב, יכול להיות שהיה לו יותר נוח, לא יודע למה, לוקח שתי גופות ורץ איתם אל מעבר לגדר, שם כבר מחכה רכב מילוט ועפים צפונה. חיזבאללה גם יודע שבמקרים כאלה הנועל של צהל הוא לבצע מרדף חם. זאת אומרת, ישר לרוץ אחרי, לפני שהאויב הספיק לברוח ולקחת את אותם חיילים שהוא חטף לאיפה שהוא רוצה, לרדוף אחריהם. והפקודה ניתנת וטנק של צהל ישר עובר את הגדר ורודף אחריהם, וחיזבאללה יודע את זה. לכן חיזבאללה מכין שם מטען גחון. מטען גחון זה אומר מטען מאוד גדול, לפעמים בכמה עשרות ואפילו 100 ויותר קילוגרמים, שכשהוא מחכה בתוך האדמה וטנק עולה עליו, זה יכול, מדובר על טנקי מרכבה, טנקים גדולים, כבדים ומוגנים, זה יכול לפרק את הטנק לגמרי, וזה בדיוק מה שקורה. זאת אומרת, צהל עובד לפי התרגולת, הטנק עובר את הגדר, עולה על מטען הגחון, נהרגים עוד ארבעה חיילים, ובעצם כל העסק הזה מתחיל כאיזה סוג של עסק, עסק מתגלגל, והמלחמה הזאת הולכת ומתפתחת אולי בלי יותר מדי תכנון, מתגלגלת מדבר לדבר, אבל אני יוצא רגע את מהלך המלחמה, כי על זה אני רוצה לדבר בהר אדיר, ואני רוצה לגעת פה באיזושהי נקודה אחרת. פה אני מגיע גם קצת לחוויה האישית שלי. אודי גולדווסר מנעריה ודד רגב, וגם אחת הקריות, קריאת מוצקין. מוצקין או שמואל, לא זוכר, מוצקין. שני חבר'ה פה מהצפון, במקרה, זה לא שכל החיילים שם היו מהצפון, אבל שני חבר'ה במקרה חבר'ה צפוניים, היו מילואימניקים. למדינת ישראל יש תוכנית
יש תוכנית ביטוח, יש פוליסת ביטוח, ולפוליסת הביטוח הזו קוראים מערך המילואים. תורת הביטחון של מדינת ישראל אומרת את הדבר הבא, ואני מדבר איתכם עוד על אחרי מלחמת העצמאות, כשנגמרת המלחמה, מתחילים לתכנן את העניינים. אומר דוד בן גוריון, שהיה אז ראש הממשלה ושר הביטחון, אנחנו מדינה קטנה, ענייה, אין לנו יכולת להחזיק צבא סדיר גדול, ולכן רוב הצבא שלנו, שני שלי, שלושת רבעי, לא נכון, רוב הצבא שלנו יהיה צבא מילואים. אנשים יעשו שירות חובה של שנתיים וחצי, או שלוש, ועכשיו זה שוב ירד, ואחר כך הם יעשו מילואים עוד 30 שנה. והם יבואו פעם בשנה, יעלו על מדים, יהפכו מאזרחים לחיילים, והם יעשו כל מה שחיילים, כל מה שחיילים עושים. ומאז עובד ככה. וגיוס מילואים במדינת ישראל זה תמיד נושא מורכב. אמרתי, פוליסת ביטוח. מערך המילואים של צה"ל הוא פוליסת הביטוח של מדינת ישראל, וכדרכו של כל ביטוח, כדרכה של כל פוליסת ביטוח, יש בו שני מרכיבים. א', אתה משלם עליה הרבה מאוד כסף, ב', אתה לא רוצה להפעיל אותה. אף אחד לא עושה ביטוח חיים, אומר עצמו, הלוואי שאני אמות ושתקבל את הכסף. אף אחד לא עושה ביטוח אוטו ואומר, הלוואי שתהיה לי תאונה total loss ואני אקבל את הכסף. זה לא עובד ככה. אתה משקיע כל שנה אלפי שקלים בביטוח, ומתפלל שלא תצטרך להפעיל את זה. זה מילואים. מדינת ישראל משקיעה כל שנה מיליארדים בשמירה על כשירות צבא המילואים, ולא רוצה להפעיל אותו. היא עושה את זה רק כשהיא חייבת. עכשיו, גם הצד השני גם יודע את זה. אם תקראו למשל את מלחמת ששת הימים, כשצה"ל מגייס מילואים, אומרים המצרים, הנה הראיה שמדינת ישראל הולכת למלחמה. כי מדינת ישראל מגייסת מילואים רק כשהיא הולכת למלחמה. אז הנה הראיה. והנושא הזה של השימוש במילואימניקים במלחמת לבנון השנייה הוא נושא שתופס הרבה מאוד מקום. במשך בעצם כל השנים של צה"ל בלבנון, מאז הנסיגה מלבנון עוד לא ב-2000 אלא ב-85, צה"ל כמעט ולא הכניס כוחות מילואים ללבנון. מ-85 רצועת הביטחון זה אזור קטן, ומי שהחזיק אותו היה בעיקר הצבא הסדיר, כמעט ורק הצבא הסדיר. בשנת 2001 במבצע חומת מגן, צה"ל נזכר שיש לו גם מילואימניקים, הפעילו מילואימניקים. מי שזוכר את האירוע בג'נין, נהרגו 13 מילואימניקים, אגב מהחטיבה. מאותה חטיבה. ובאופן כללי, במיוחד בכל השנים של האינתיפאדה, שהיו הרבה מאוד פעולות קטנות שנדרשה יותר מיומנות, צה"ל תמיד העדיף להפעיל את הצבא הסדיר ולא את המילואים. יותר מזה, אמרתי שמדינת ישראל משקיעה מיליארדים כל שנה בתחזוקה של מערך המילואים. בשנים של האינתיפאדה, בין 2000 ל-2006, זאת אומרת עד לבנון השנייה, מערך המילואים הולך ומדלדל ומוזנח, ורוב מה שהוא עושה זה תעסוקות ביהודה ושומרון, שמירות, דברים כאלה, לא, כמעט ולא מתאמן, יכול לעבור גדוד סדיר, גדוד מילואים, 3-4 שנים בלי שהוא יתאמן, תוך איזושהי תפיסה שהצבא הסדיר יעשה את הדברים. אנחנו מדברים על אימות מוגבל, אימות בעצימות נמוכה, דברים שהחיילים הצעירים יותר מיומנים, יותר מאומנים, הם יעשו את זה. ויש גם עוד דבר, נגיד את זה בצורה קצת צינית, מדינת ישראל מעדיפה, נעשה את זה בצורה מאוד בוטה, מדינת ישראל מעדיפה שיפגע חייל סדיר ולא חייל מילואים. למה? כי מעגלי ההדף של הפגיעה במילואים נגזרים הרבה יותר גדולים. כשחייל סדיר חס וחלילה נפגע, הוא משאיר אחריו הורים, אחים. כשחייל מילואים נפגע, הוא משאיר אחריו הורים, אחים, אישה, ילדים, המשפחה של האישה, מקום העבודה, גלי העדף הם הרבה יותר גדולים. ולכן, מי שזוכר, בתקופת המלחמה, דיברו כל הזמן, כן מילואים, לא מילואים, כן מילואים. העסק הלך והסתבך, הלך והסתבך, נדבר על זה אחר כך, ובעצם רק בסוף חודש יולי, אחרי כמעט שבועיים של פעילות, מחליטים לגייס את המילואימניקים, ואז מדברים, הנה, מגייסים את המילואימניקים הראשונים, ואחר כך אומרים, הנה, כוח המילואים הראשון נכנס ללבנון. זאת החטיבה 609, היום חטיבת אלכסנדרוני, ואחר כך האירוע בדבל של 9 מילואימניקים שנהרגים בפגיעה של טיל. זאת אומרת, הנושא של מילואימניקים הוא נושא מאוד מאוד רגיש בעצבים הפנימיים של, של מדינת ישראל. והכוח הזה היה כוח מילואים. גולדווסר ורגב, אז לדעת רגב היה רווק, אבל אודי גולדווסר משאיר אחריו אישה, נית. בלי ילדים, אבל אישה שעכשיו היא נשארת עגונה והיא עומדת בראש, בראש המאבק להחזיר, להחזיר אותם. רגע, ערן, אז היו מגייסים מילואים מאוחר, היה כבר איזה השתנה. אז זהו, עוד שנייה אני אגיע לזה.
אם שאלת. אחד הדברים שקרו בעקבות לבנון השנייה הייתה גם היחס לצבא המילואים. זאת אומרת, באיזשהו מקום מישהו הבין ש... איך אמרתי פעם לאשתי, תקשיבי, מעבר לכל המשחקים והקפה והאהבה וכל זה, זה באמת. זה באמת. מלחמת לבנון השנייה הורידה למילואימניקים את הסימון שיכול להיות מצב שהיום אתה אזרח ומחר אתה בבית בלבנון. וככה צריך להסתכל על זה. וכשאני עומד מול החיילים שלי, שהם מילואימניקים כמוני וכל אחד בא מהאזרחות, אחד סטודנט, אחד סוכן ביטוח, השלישי בדיוק חזר מהודו, מתכוון לנסוע להודו, אני שם להם מול העיניים, אני אומר להם, חברים, בסרט הזה כבר ראינו, נזרקנו בבת אחת ממצב של אזרחות פנן למצב של כל הכאוס במלחמה, ותראו לכם, לשם אנחנו מכוונים, זאת אומרת, אנחנו צריכים להאריך לזה. והיום, מה שעובר על צבא המילואים היום זה כבר חוויה אחרת לגמרי, רמת האימונים הרבה יותר טובה, הציוד במחסנים, בלבנון השנייה קרה מה שקרה גם ביום כיפור, הגיעו המילואים ניקים אל המחסנים וגילו שחסרים נשקים ואין את כל הציוד וכל הדברים האלה, עד כדי כך שלמשל בפלוגה שלי אחרי המלחמה, כל מיני עודפים שהגיעו עם כל מיני מקומות, כל מיני תרומות וזה, הכל שומרים בבית של אחד החבר'ה. במלחמה הבאה לא צריכים לסמוך על אף אחד, למרות שהסיטואציה היום היא שיש למחסן שכבר אנחנו מבקרים בפעם בשנה ויש שם קדבגים עם כל התיקים גדולים, עם כל הציוד וכאילו הכל מוכן, אבל לך תדע, יש פה איזושהי טראומה שהדור שחווה את יום כיפור זכר אותה, מאז הספיקו לשכוח אותה, עכשיו שוב חזרו לסיטואציה הזאת של אין לך את כל מה שצריך ואתה יוצא לקרב עם ציוד חסר, וכנראה שזה תמיד, כנראה שזה תמיד יהיה, אבל המצב היום הוא לא כמו שהיה אז ב-2006, היום הצבא בתוכניות שלו פונה על המילואימניקים, זאת אומרת גם למלחמת לבנון השלישית צה"ל נערך לכך שהוא יצטרך את המילואימניקים. אי אפשר, במדינת ישראל אי אפשר לצאת למלחמה, קחו למשל את צוק איתן, צוק איתן שהוקרא כמלחמה, בצוק איתן הצבא הסדיר היה מתוח עד קצה גבול היכולת. כל הצבא הסדיר היה בעזה. המילואימניקים החליפו בכל מיני מקומות כדי לשמור ביהודה ושומרון ובגבול לבנון ובגבול הגולן ובגבול ירדן, וכל הצבא הסדיר היה בעזה. אם בצוק איתן, מכל מיני סיבות, היה מתחיל אירוע בלבנון, זה היה מחייב גיוס של צבא מילואים. וזה לא סיטואציה מופרכת, זה לא שאמרתי פה איזשהו משהו, כאילו, זה לא שאמרתי רוסיה תפלוש למדינת ישראל. זה לא, זה אירוע שהוא יכול להיות, ולכן התפיסה היום ביחידות שהן אלה שמיועדות ללחימה, לוקחים ברצינות את העסק. לא, זה לא סוג של קייטנה שנתית שאתה קצת לוקח חופש מהאישה והילדים, רמת האימונים עלתה, רמת הציוד עלתה, כל התפיסה השתנתה. את הסיפור של החטופים האלה אתם מכירים, מדינת ישראל מתגלגלת אל תוך איזשהו מבצע ארוך שנדבר עליו אחר כך. הגדרה, אחת מההגדרות בתחילת המבצע היה החזרת החטופים, הגדרה שהיא לא מוצלחת בעליל, היא גם לא קרתה. החטופים לא הוחזרו כתוצאה מאותה מלחמה, אלא בטווח יותר רחוק של כמעט שנתיים, בעקבות מסע ומתן, הוחזרו גופותיהם של אודי גולדווסר ואלדד רגב. במלחמה נהרגו 121 חיילים ועוד, אם אני זוכר נכון, כ-40 אזרחים, והעניין של האזרחים נדבר אחר כך. ומאז בעצם הגבול די שקט, אבל שוב, דיברתי על המונח, נתתי את הדימוי של הרגש שאתה אף פעם לא יודע, אז זו ההנחה היום, שיש פה הרגש, ואני יכול להגיד לכם שוב מהחוויה האישית שלי, אני שבחודש דצמבר הולך לקבל גזרה בגבול לבנון, יוצא מנקודת הנחה שאני לא יכול לתת מנקודת הנחה שהכל יהיה סבבה ונעביר שלושה שבועות, נדליק נרות חנוכה ונלך הביתה, אלא אתה באמת צריך להכין את עצמך לכל מצב. נעצור כאן, שאלות. אוקיי, אז מה שאנחנו נעשה עכשיו זה הדבר הבא, כיוון שכבר 4:30, אבל אני לא רוצה לאחר את כל הלוז, אנחנו נחזור למכוניות וניסע להר אדיר. איך נוסעים להר אדיר? טוב, אנחנו נמצאים כמעט על פסקתו של הר אדיר. אז גם נמצאת פה מאחוריי, כמעט על הצ'ופצ'יק, יש אנטנה, הוא לא ממש על הצ'ופצ'יק, אבל זה בהחלט פסגה גבוהה. בכיוון ההוא אנחנו לא רואים כרגע נמצא הר מירון, אחר כך שנצא מפה אנחנו נראה את הפסגה של הר מירון. דרום מאיתנו אנחנו רואים כפר גדול, זה הכפר בית ג'אן,
וזה כל הגוש של הר מירון, כשמתחתנו כל הערוצים, זה בעצם הערוצים של נחל כזיב. קצת יותר דרום מערבה, אנחנו רואים שם איזה מגדל מים ואנטנה, זה המרחב של תפן. זאת אומרת, מעלות נמצאת מערבית מאיתנו. אנחנו נראה אותה אחר כך כשנחזור לכיוון אקו. והר אדיר, אמנם הבטחתי שאני לא אדבר על ארכיאולוגיה, אבל בכל זאת לא תחסום שור ודישו. לא לפעול בלתי שקצור, אני חייב להגיד את זה. בהכנת תוכניות צבאיות, הסעיף הראשון בכל פקודת מבצע הוא תמיד סעיף הקרקע. זאת אומרת, לפני שאתה מתחיל להגיד איזה אויב יש, וכמה יש לו, ואיזה נשק יש לו, ומה התוכנית שלך, ואיך תבוא, ומי יעזור לך, אתה קודם כל עושה ניתוח קרקע. איך הקרקע נראית? למה? כי הקרקע לא משתנה. וההנחה אומרת שאם הקרקע לא משתנה, אז קודם כל תתייחס לדבר שהוא קבוע, וגם אתה יכול להשתמש בו. כי אתה לא יודע כמה חיילים יש לאויב, אבל אתה כן יודע להגיד, הנה פה יש הר, פה יש ועדי, פה יש עוקף, פה יש שלוחה, אוקיי, איפה אני הייתי שם את הכוחות שלי? קודם כל תתחיל בניתוח קרקע. למה אני אספר לכם את זה? כיוון שעל פסגתו של הר אדיר ישנו בסיס של צה"ל. וכשהקימו את הבסיס של צה"ל, התקילו משרדים ארכיאולוגיים, עשו חפירה ארכיאולוגית, וגילו שם בסיס של לא צה"ל, לא צבא הגנה לישראל, אלא צבא הגנה לפיניקיה. גילו שם מצודה פיניקית, זאת אומרת, עם כנעני שחי בלבנון בתקופת המקרא, והפיניקים האלה שלטו לא רק על החוף הלבנוני, אלא בכלל על המרחב של הגליל העליון, והם הקימו פה מצודה. והנה לכם, הקרקע לא משתנה. זאת אומרת, כמה שתהפוך, תהפוך בה והפוך בה, היא נשארת אותו דבר. והרבה פעמים, אם אתה רוצה להבין קרב מודרני, לך לקרבות עתיקים ואתה תראה שבעצם זה מתנהל אותו דבר. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו נסענו, כשהגענו למושב שומרה, התחברנו לכביש שמספרו כביש 899, זהו כביש הצפון הישן. כשהתחלנו לעלות, אנחנו נסענו מצומת קברי, עברנו צומת שלומי, ואז התחלנו לטפס למעלה בשביל הכביש המפותל. מי שהסתכל ימינה ראה שם מושב שקוראים לו מושב יערה, ובמרכזו יש מבנה גדול, מצודה כזאת, עם מגדל גבוה. בהמשך ראינו מבנה דומה ביישוב שומרה, וממש פה מתחתנו, ומי שלא ראה עכשיו יראה כשנרד, יש את המבנה של מתת. אלה שלוש משטרות, שתיים נוספות נמצאות באביבים ומצודת ישע, מצודת כוח, ואלה חמש משטרות שבנו הבריטים בשנות ה-30. בשנת 1936 פורץ בארץ מרד נגד הבריטים, אנחנו קוראים לזה מאורעות תרצב תרצת, אבל זה קודם כל מרד נגד הבריטים, המרד הערבי הגדול, מתחיל כשביתה, מאוד דומה לאינתיפאדה, מתחיל כשביתה אזרחית והפרות סדר ואירועי טרור גם נגד יהודים וגם נגד הבריטים, ואז הבריטים מביאים לארץ מומחה למלחמה בטרור ובגרילה שקוראים לו צ'רלס טיגארד. הוא היה מומחה בריטי שפעל בהודו, וצ'רלס טיגארד מגיע לארץ, הוא מסתובב במשך כמה חודשים ולומד את השטח ונותן ייעוץ לצבא הבריטי בארץ, ואחת העצות שלו זה באמת להקים מצודות. אלה הם מצודות טיגארד, אז מקימים מצודות מקימים את הרבה מאוד מתחנות המשטרה בארץ הם מצודות טיגארד כאלה, למשל משטרת פתח תקווה ומשטרת רמת גן ומשטרת כפר סבא ומשטרת חדרה, הם כולם משטרות בריטיות. מה זה? לטרון גם כן. גם לטרון, הם כולם משטרות בריטיות מסוגים שונים, משטרות עירוניות, ובין היתר הצבא הבריטי רוצה להיאבק בכנופיות ערביות, זאת אומרת כוחות גרילה שנכנסים מכיוון לבנון. מסתדרים באזור שהוא בשליטה צרפתית, אז אין לבריטים יכולת לפעול שם, והם מסתננים אל הגליל ופועלים נגד כוחות הצבא הבריטי בגליל, ואז בפעם הראשונה בתולדות ארץ ישראל המודרנית מוקם קו גבול, קו ממש קו רציף, שזה אומר כביש ולאורכו גדר, ממש גדר תיל, ולאורך הכביש הזה ישנן תחנות משטרה, וזהו כביש הצפון. הוא מתחיל למרגלות ראש הנקרה, והוא מסתיים בצומת כוח של היום, זאת אומרת הוא לא כולל את כל הגליל המנדטורי, הוא גם לא עובר בדיוק על קו הגבול של היום, לבריטים בונים אותו קצת יותר דרומה, בעיקר מסיבות של טופוגרפיה. הם מקימים לאורכו אותן חמש משטרות גדולות שמניתי אותן, יערה, שומרה, מתת, אני משתמש בשמות העבריים כי
הבריטים למשל למשטרת מתת קראו משטרת סאסה. היה פה כפר ערבי גדול בשם סאסה, אנחנו אחר כך נעבור ליד הכפר, ליד הקיבוץ סאסה, אבל היה פה כפר בשם סאסה, תת משטרת סאסה, ובהמשך משטרת אביבים ומשטרת מתת כוח, וחוץ מזה גם פילבוקסים, עמדות, עמדות עגולות כאלה, ויש עוד, אפשר לראות בכל מיני מקומות, בכל מיני מקומות עמדות כאלה, וזה גבול הצפון. מי שבונה את זה עבור הבריטים זה סולל בונה, אז אם יש פה פועלים יהודים אז גם צריך להבטח אותם, אז יש פה גם שומרים יהודים. בקיצור, מי שהרוויח בעיקר מכל הסיפור הזה היה היישוב העברי, הרוויח גם תעסוקה וגם כוח משטרה, נשק חוקי, מה שאסור סתם להחזיק, כן, להחזיק נשק. הגדר הזאת לא לגעת שהם כמו לעשות אותה, אז כבר נגמר המרד, אז כבר... ואחר כך במלחמת העולם השנייה הבריטים פירקו אותה, כי הם היו צריכים את התייל הזה בשביל מחנות מעצר לשבויים איטלקים. אבל מה שנשאר לנו זה באמת אותן תחנות משטרה שהיום צהל משתמש בו, משתמש בהם לצרכים שלו. אז הנה שוב העניין של התאמות הקרקע, זאת אומרת הצבא הבריטי השתמש בהם בזמנו והיום הצבא הישראלי משתמש בהם. ליד נקודה נוספת שעברנו שקשורה לענייננו, עברנו ליד מחנה בירנית שהוא מפקדת כוחות צהל בגבול לבנון, ותשימו לב לשמות, שומרה, שמירה, בירנית, בירניות, זה מצודות בלשון חז"ל, הדברים האלה אינם, אינם במקרה. אנחנו עכשיו ניגש למצבור, נראה יפה את הגזרה ונחזור לסיפור של מלחמת לבנון השנייה. עוד לפני שהיו פה מלחמות, היה פה כבר מסלול טיולים, סומן בצבע ירוק, יורד משם למעלה. המצודה הפיניקית שדיברתי עליה, מצודה צבאית מהמאה השמינית לפני הספירה, תקופת המקרא, תקופת המלוכה, נמצא טיפה מעלינו, ויש שביל טיולים מסומן בצבע ירוק שמטפס מצפון מזרח, עולה כמעט לפסגת ההר, זה יורד למטה אל הצומת של מרגלות ה... כתב שהכביש מתחיל לטפס למעלה. בטיול רגיל ניתן להיכנס לאזור של המצודה הזאת? כן, כן, כן. קצת קשה לראות, אבל כן. ומה מיוחד? צומח פה עץ שהוא די נדיר בארץ. עץ אלון. תגידו לי, מה זאת אומרת? אבל יש מלא אלונים. זה נכון. אבל יש בארץ חמישה סוגי אלונים. שניים מתוכם צומחים רק בחרמון, אז נעזוב אותם בצד. השלושה האחרים, האחד כשמו כן הוא, מצוי, ולכן שמו הוא אלון מצוי. השני, גם די מצוי. הוא בעיקר באזור התבור, לא רק בעיקר באזור התבור, אבל הבחינו אותו באזור התבור ולכן קוראים לו אלון תבור. והשלישי הוא פחות מוכר ביניהם וזה אלון התולה. ולמה הוא פחות מוכר? כי אלון התולה צומח רק מעל גובה של 700-800 מטר מעל פני הים. צאו וחשבו כמה מקומות יש בארץ שהם מעל 700 מטר ויש בהם צומח טבעי. יהודה ושומרון כמעט הכל יורד, כי הכל שם מעובד. יש מקומות מעל 700 מטר, כל האזור של חברון, גוש עציון, זה מעובד, אבל זה מתאים מבחינת הגובה והאקלים וכו', אבל כל שם מעובד כבר קרתו הכל. בקיצור, זה משאיר לנו את צפון הגולן והגליל העליון. וכאן באמת אפשר למצוא חורש מעורב, בעיקר של, לא רק, אבל בעיקר של אלון מצוי ואלון תולה. אז אלון מצוי, למשל, העצים האלה, עלים כאלה קטנים וטיפה קוצניים, ואלון תולה זה אלון שפה מאחוריי, בחרתי אותו כי נוח לי פה במיקום, אבל יש פה גדולים ממנו, ומה שאתם רואים שאלף העלים שלו קצת יותר גדולים, ובא את הפירות שלו, שדווקא פרי אופייני זה למשל הפרי הזה. אחד הדברים שמאפיינים את אלון התולה, שהפרי שלו זה הפרי של עץ האלון. זה הפרי של עץ האלון, מחולק בעצם לשני חלקים, לספלול ובלוט, ספלול כשמו כן הוא. דמוי ספל ובלוט כשמו כן הוא, בולט. האלונים נבדלים ביניהם, ההבדל הכי בולט זה הספלולים. הספלולים של האלון התולה הם קרחים, הם חוספסים אבל יחסית קרחים, והבלוט מאוד בולט יחסית מה... מחודד. לא דווקא מחודד, במקרה הזה הוא מחודד אבל כי זה עדיין בתהליך הבשלה. אחרים עוד רואים את זה פחות, אבל כשכל העץ יבשיל אתם תראו שעל האלון המצוי היחס בין הספלול לבין הבלוט הוא בערך חצי חצי. לפעמים זה החצי הגדול והחצי הקטן, אבל חצי חצי. באלון תולה הספלול הוא קטן והבלוט יוצא ממנו הרבה. כאמור, אלון התולה לא מספיק, אין אותו הרבה בארץ, לכן הוא לא כל כך מוכר. ואני אסיים בדבר אחרון. המדרש אומר שנמשלו ישראל לאלון. אומר גם נמשלו ישראל לזית ולעוד כל מיני, אבל המדרש גם אומר נמשלו ישראל לאלון. ולמה לאלון? אם תסתכלו על העץ הזה שמאחורי, אתם תראו שבעצם יש פה שלושה עצים, נכון? כן. שלושה גזעים אחד ליד השני, נכון? אז לא נכון, זה עץ אחד. וכשכרתו אותו,
אז הוא צמח בעצם באותה מערכת שורשים, במקום שצמח גזע וענפים, צומחים שלושה גזעים. זה מאוד מאוד מאפיין את החורש הים תיכוני, שכשהעצים הם צעירים, באות עיזים ואוכלות להם את הראש, ואז יש פיצול של, של הגזעים. זה עץ אחד עם שלושה גזעים, ובניגוד לאורן למשל, שכשאתה קורט אותו, הרגת אותו, האלון, גם אם קרטת אותו, מערכת השורשים עדיין חיה, וזה משל על עם ישראל, שגם כשאתה קורט אותו, עדיין הוא יכול להתחדש ולצמוח, ו... פסוקים בישעיהו. לא, זה לא קשור לקהלה וקהלון, זה דווקא המדרש שהוא מדרש על אברהם אבינו, שעשה ברית מילה וישב מתחת לאלון וכו', אבל לא אעריך בזה, בכל אופן, נמשלו ישראל לאלון. בואו ניגש אל המצפה. סליחה, מה קורה של הר הזה? אנחנו 880. הוגי מלחמת לבנון השנייה. למה אני אומר לא רשמי אך המרכזי? מכיוון שבעצם מדינת ישראל לא בנתה מצפור, לא בנתה אתר הנצחה של ממש. אבל יוזמה של הורים ועמותות וכל מיני כאלה הקימו... הקימו את המצפור הזה. ספציפית הנקודה הזו במהלך המלחמה שימשה עמדת תצפית. בשנים הראשונות שאחרי המלחמה עוד אפשר היה להגיע לפה ולראות שאריות של סכין צבאיים כאלה. שימורים בטח. מה זה? שימורים בטח. שימורים אני לא זוכר, אבל אני זוכר את הסכין, ואחר כך הקימו פה באמת את המצפור הזה, ואז בשנה האחרונה, 10 שנים למלחמה, אז גם השקיעו והרחיבו את הכביש וסידרו את הסובה וכל הדברים האלה, והיום מאוד נוח להגיע לכאן. אתם רואים, מצפור לא גדול, מה שהוא כולל זה את שמות כל הרוגי המלחמה, חיילים שנהרגו במלחמה, לא אזרחים, טקסטים שמספרים על מה... מה שלבי המלחמה ולוחות תצפית. עכשיו כל האנשים שעומדים עם הגב לנוף ולא רואים את הנוף, אז זה חבל. אז גם משפחת שפניאר מוזמנים לעבור לכאן ואני אעשה תצפית לכולם, בשביל זה צריך לראות. אז תפנו לצד השני, הנוף ייפתח לנו, מי שעומד וגבוה יעמוד מאחורה, מי שרוצה לשבת יישב, וככה גם נוכל לראות וגם יהיה לי רוח והכל יהיה סבבה. טוב, אז מה אנחנו רואים? עשיתי את זה יותר טוב מכולם. כן, זה מה שנקרא, מסבירים לי לאט, אני מבין מהר, אבל באמת לפתוח כדי שכמה שיותר אנשים יוכלו, או לשבת. אנחנו צופים צפונה, וכשאנחנו מסתכלים צפונה אנחנו יכולים לראות שהקו הירוק באמת ירוק. פה זה לא קו ירוק, זה קו כחול. אבל כשמסתכלים על גבולות מדינת ישראל מלמעלה, לא עם רחפן אלא עם לוויין, רואים שמדינת ישראל באופן מובהק ירוקה יותר משכנותיה. רואים את זה, תסתכלו בגוגל ארת', רואים את זה יפה גם בגבול עם מצרים, גם בגבול עם ירדן, גם בגבול עם סוריה. למה? וגם בגבול עם לבנון. אתם רואים שאנחנו רואים ירוק, ואז בבת אחת זה הופך להיות הרבה יותר חשוף, אפילו בריאות הלא כל כך טובה שיש היום. למה זה קורה ככה? זה לא קורה בגלל שיורד אצל הלבנונים פחות גשם, וזה לא קורה כי הסלע אצלם הוא אחרת, זה קורה משתי סיבות. מיותר ומפחות. אצלנו יש יותר עצים נטועים ופחות עיזים. החקלאות המזרח תיכונית המסורתית היא חקלאות שמבוססת הרבה מאוד על מרעה. קחו למשל את איש בקרמל, איש במעון ומעשהו בקרמל, ויש לו 1,000 כבשים ו-3,000 עיזים, והכבשים והעיזים האלה אוכלים, והעז אוכלת הרבה מאוד, ופשוט יש לחץ ראייה. שכנינו, זאת אומרת, גם במדינת ישראל, בקרב האוכלוסייה הערבית ובעיקר במדינות ערב סביבנו, יש להם הרבה מאוד עיזים, והעיזים האלה מסתובבות בשטח ואוכלות הכל, ולא משאירות מחיה, כמאמר המקרא. ומכיוון שאצלנו יש הרבה פחות עיזים, אז יש הרבה פחות מה שאוכל את הצמחייה, ויותר מזה, קרוב לגבול זה שטחים צבאיים, והייעור של קק"ל, מה שהופך בסופו של דבר את מדינת ישראל למדינה היחידה בעולם בה ניטעו יותר עצים במאה השנה האחרונות מאשר נכרתו. הפוך כמובן ממקומות אחרים, ובכלל אנחנו נמצאים באזור שכל הירוק שמתחתנו זה גם צמחייה, הרבה מאוד צמחייה טבעית שהתחדשה בעקבות העובדה שכבר אין פה כבר הרבה כפרים ערבים שדיכאו את הצומח קודם. מי שמסתכל בצילומים של האזור הזה מלפני 70 שנה רואה שהאזור הרבה יותר קרח. הר תרשים קרח זה תיאור מצוין לימיו של צ'רניחובסקי, היום קצת פחות.
אז אם כן אפשר לראות מאוד טוב איפה עובר קו הגבול, איפה שנגמר הירוק ומתחילים השדות המעובדים באזורים הקרחים, שם זה לבנון. רואים את כביש הגבול שמתפתל, רואים כמה אנטנות ודברים כאלה שזה מקומות בסיסים של הצבא, ומה רואים בצד השני? אז ככה, בצד ימין, קדימה, אנחנו רואים גבעה ירוקה ועליה אנטנה. זה עדיין שלנו. מהאנטנה הזאת תמשיכו ישר, יש כפר שנקרא ירון, ומעליו בגובה יש כפר מרוח שהוא נמצא על הרכס. הכפר הזה שמו הוא מרון ארס. משמאל למרון ארס, טיפה יורד ואנחנו רואים ריכוז מאוד גדול של מבנים. זה הכפר בינג'בל. בינג'בל. מתחתנו בעמק, פחות או יותר במרכז התמונה, נמצא הכפר דבל. גם את השם הזה נחזור. עוד נקודה שאני רוצה להראות לכם, ממש מאחוריי, רחוק, רואים כתם לבן גדול, זה מבנה. מי שככה עיניים שלו טובות רואה שיש שם נקודות של חלונות, יש שם איזשהו בית ספר גדול או משהו כזה, ומשמאלו רואים שני עמודים. קשה לראות, אבל רואים שם שני עמודים. במלחמת לבנון השלישית, זה אחד המקומות הראשונים שצהל יפציץ. אתם יודעים למה? זאת אנחנו נמצאים פה באנדרטה הישראלית ללבנון השנייה, זאת האנדרטה של החיזבאללה. למלחמת יולי או מלחמת 34 ימים. והלאה שמאלה אנחנו רואים פה, רואים את מצודת מתת, את מחנה משטרת מתת, רואים מאחור עוד איזה אנטנה, ואז רואים שוב כפר גדול ומאורך. הכפר הזה נקרא עיטה השייב. עיטה השייב. מערב יותר אנחנו כבר קצת מתקשים לראות, השמש בעיניים שלנו. קצת על מהלך המלחמה, אבל לפני שנתחיל את מהלך המלחמה, בואו רגע נשאל את השאלה, מה צהל תכנן? כי אחד הדברים שמאפיינים את מלחמת לבנון השנייה זה שינויי תוכניות. שינוי משימה קוראים לזה בעגה הצבאית, וכשאנחנו קוראים, למשל, הספר הזה. לפני מספר שנים יצא הספר הזה שנקרא עוד ניצחון כזה. אתם זוכרים שהרמטכ"ל דני חלוץ דיבר על ניצחון בנקודות? אז עוד ניצחון כזה. עוד ניצחון כזה זה פרפרזה על ביטוי שמיוחס למלך פירוס, מלך יווני לפני הרבה מאוד שנים, שניצח בקרב אבל היה לו כל כך הרבה נפגעים שהוא אמר עוד ניצחון כזה ועבדנו. אז עוד ניצחון כזה, אחרי המלחמה דיברו על ניצחון בנקודות, אלישיב שימשי שהוא בעצמו תת אלוף בצבא, במילואים, וסופר כותב הרבה על היסטוריה צבאית, כתב ספר זה עוד ניצחון, ספר מאוד מאוד לא נעים לקריאה. רוב הסיפורים פה סיפורים לא טובים. סיפורים על, על כוחות שלא בדיוק ביצעו את מה שהם צריכים, נדבר גם קצת על, קצת על כוחות אחרים. ואחד הדברים שחוזרים הרבה בתיאורי הקרבות פה זה שינויי המשימה. כוח קיבל משימה לכבוש כפר מסוים, התחיל לשבת, לתכנן, אני בא מימין, אתה בא משמאל, זה יעזור לנו מאחור, אחרי 5 שעות באים אומרים, לא, בעצם אתם הולכים לכבוש כפר אחר. טוב, יושבים, מתכננים, אתה בא מימין, אני בא משמאל, אחרי שעתיים, לא, בעצם כפר שלישי. הרבה מאוד שינויי משימה. וגם הפקודות המבצע שיצאו נקראו שינוי כיוון. שינוי כיוון 1, שינוי כיוון 2, שינוי כיוון 3, ועד 11 ו-12. וזה באמת אחת המחלות שהיו במלחמה הזו. אבל האם הייתה תוכנית מראש? התשובה היא כן, הייתה תוכנית. קראו לה תוכנית מי מרום. ובערך חודשיים לפני המלחמה, פיקוד צפון תרגל סיטואציה של התגלגלות של מלחמה מול החיזבאללה, ותכננו תוכנית נקרא מי מרום. אז מה הייתה הבעיה? הבעיה הייתה שלא הפעילו את התוכנית הזו. זאת אומרת, כשפרצה המלחמה, עוד לא לגמרי החליטו, זה כן, זה לא, וכל העסק הזה הלך ונגרר. היינו קודם שם ליד בפארק אדמית ודיברנו על כך שהמלחמה הזו מתחילה בעצם כאירוע מתגלגל. שני חיילים נעלמים. מקובל לקרוא להם חטופים, מעדיף לקרוא להם שבויים, שני חיילים נופלים בשבי, עוד כ10 חיילים נהרגים באותו יום. ומפה צהל נגרר לסדרה של פעולות נקודתיות, בעיקר על ידי כוחות הצבא הסדיר, בעיקר כוחות מיוחדים. שולחים איזה כוח של מגלן לתקוף את מרון הרס. בדרך הם עוברים ליד שמורת טבע. מה זה שמורת טבע? אם תסתכלו ממש פה מאחוריי, אתם רואים לפני בינג'בל, רואים איזה הר מיוער. כן. בתוך השטח. כן. פה ושם בדרום לבנון יש אזורים שמכל מיני סיבות לא רואים בהם יותר מדי, ונשאר שם חורש ים תיכוני. עכשיו תסתכלו סביבנו, אתם אומרים, חורש ים תיכוני זה אומר חורש מאוד מאוד צפוף.
יכולת העבירות בשטח כזה היא מאוד קשה, ויכולת ההסתתרות היא מאוד טובה. מי שמסתתר פה, לא רואים אותו מלמעלה. לא רואים אותו מהאוויר, לא ממטוסים, לא מלוויינים. ומה שחיזבאללה עשה ערב המלחמה, הוא ניצל את השטחים האלה כדי לחפור בתוכם כל מיני בונקרים, ובבונקרים האלה לשגר או מרגמות או כל מיני טילים כאלה ואחרים, מרעין בשין כאלה ואחרים, לכיוון שטח ישראל, מתוך הבנה נכונה, האויב לא מטומטם, מתוך הבנה נכונה שהזרוע הזמינה ביותר למדינת ישראל זה חיל האוויר, וכשמטוס טס, אם הוא לא רואה, אז אין לו מה להפציץ. לא, זה לא קיים. ראו את הטיל יוצא מאיזה מקום, ואז בא מטוס, אבל הוא לא רואה שום דבר. ויש בפנים כוחות שקל להם להסתתר, וכוח של מגלן שהולך לכיוון מרון הרס, נתקל מהצד באיזשהו כוח כזה, ומתחיל להסתבך, ואחר כך שולחים לשם כוח של אגוז, ואחר כך שולחים לשם כוח של סיירת צנחנים. אגב, לסיירת צנחנים במרון הרס דווקא יש סיפור מעניין, הם קצת הסתבכו שם, ותוך כדי הסתבכות, חייל אחד עם תושייה לקח מכשיר קשר, עבר ליד גופה של בן חיזבאללה שנהרג, ולקח את המכשיר קשר. עכשיו, ערבית הם לא ידעו, החיילים שלנו. אבל הם ישבו, ודאי שזו שגיאה, זה גם שגיאה שאנחנו כישראלים לא יודעים ערבית, אבל גם ברמה הצבאית, אבל הם ישבו ליד המכשיר קשר, ומדי פעם צריכו לזהות קצת כמה מילים, ולפי זה לכוון את חיל האוויר. למשל, שמעו את המילים מוסטשפה. מוסטשפה זה בית חולים. אז הם הסתכלו מסביב, אמרו, טוב, מה נראה פה כמו בית חולים? טוב, זה כנראה נראה כמו בית חולים. אומרים למסוק, אתה מזהה את המבנה הזה וזה? תירה עליו, ואז הם, וככל זה התקדם, קלטו החיזבאללה קלטו שמישהו יושב להם על הרשת, וכל מה שהם עושים, ישר מחכים להם, ובסופו של דבר, החיזבאללה נשברו, וסיירת צנחנים יוצאת מבינג'בל, ממרון הרס, בלי הרוגים, ומשאיר אחרי, נכון, נספור 24 פעילי חיזבאללה, אבל שם זה דווקא עבד יפה, ולא בכל מקום זה עבד ככה. כי כשכוח של גדוד 51 של גולני, ואתם הולכים אחר כך לשמוע את השיחה של משה מרחביה, אביו של עמיחי, זיכרונו לברכה, כשכוח של גדוד 51 של גולני נכנס לבינג'בל, שזה קודם כל היה ענקית, אז הוא מתחיל להסתבך שם. מתחיל להסתבך ויש לו הרוגים, לא בכל מקום זה כל כך הצליח. אבל במקביל לכל הכניסות הקרקעיות הקטנות האלה, רוב העבודה של צה"ל זה קודם כל עם חיל אוויר. אני מזכיר לכם שבשנת 2006, בוא נגיד אחרת, ב-2005 מדינת ישראל הולכת להתנתקות, מי שעומד בראש הצבא, משה בוגי יעלון, לא כל כך אוהב את הדבר הזה, ולכן ראש הממשלה, אריק שרון, מחליט לא להאריך את כהונתו כמקובל עם רמטכ"לים, ובכהונת הרמטכ"ל מתמודדים שניים, גבי אשכנזי, איש גולני, ודני חלוץ, איש חיל האוויר. מי שמקבל תפקיד זה דני חלוץ, לכל הדעות איש רציני וראוי. מפקד חיל האוויר, טייס קרב, אדם לא קטלקניה, אלא אדם בהחלט רציני. וכשצה"ל מוצא את עצמו בעימות שבעצם אף אחד לא תכנן באמת ללכת למלחמה, אז אמרו את הדבר המאוד מאוד מערבי בתפיסתו, ניתן לחיל האוויר לעשות את העבודה, ובאמת במשך קרוב לשבועיים חיל האוויר מפגיז בלבנון בערך כל דבר שאפשר, תחנות כוח וגשרים וצמתים ומרכזי פיקוד שצה"ל ידע עליהם, מוחק את רוב הדחיה בביירות, שזה המרכז של חיזבאללה, אבל אחרי שבועיים מסתבר שלא מספיק לעשות את זה במה שנקרא אש מנגד, בתותחים ובמטוסים, וצריך להיכנס פנימה. אז דיברתי על כך שזה קודם כל כניסה של כוחות מיוחדים, ואחר כך יותר ויותר כניסה של כוחות רגלים, ובאיזשהו שלב, לקראת סוף חודש יולי, מבינים שהצבא הסדיר לא מספיק, ואז מתחילים לגייס מילואים, ואז מתחילים להכניס כוחות מילואים. ונתן דוגמה, מה שאני מכיר לך קצת יותר מקרוב, חטיבה 2, חטיבת קרמלי, חטיבה היום של יוצאי חבר'ה שהיו בשירות הסדיר בגולני, מקבלת משימה לכבוש את השייב, לכבוש את הכפר או לתפוס בו מקומות חשובים לשליטה, והכוח נכנס פנימה, ואז אנחנו נתקלים בעוד אחת מהמחלות של מלחמת לבנון השנייה. כל פעם נכנסים ויוצאים, הכוח נכנס, נתפס בכמה בתים, יורים על החיזבאללה, יורה עליו, יש לה כוח הרוג במקרה הזה, קיריל קשטן, בחורצ'יק, עולה חדש מרוסיה, סטודנט בטכניון, היה בתוך איזשהו בית חטף טיל נונטט, בחור נהרג, הגדוד יוצא החוצה. הגדוד יוצא החוצה לשלומי להתרעננות, יש בזה כאילו היגיון, שאתה אומר, תן לאנשים קצת לנוח, לנשום, לא להיות בחרדה קיומית. אחד הלקחים של מלחמת לבנון השנייה היא שהיציאה והכניסה
זה דבר הרסני ללוחם. אחרי מלחמת לבנון השנייה הוקם בצבא גוף שנקרא קצין מילואים ראשי. מי שמכהן היום בתפקיד הזה זה אדם בשם הושע פרידמן בן שלום, תת אלוף, אז הוא היה סגן מפקד חטיבת כרמלי, אדם שכבר בתור קצין צעיר נלחם בלבנון הראשונה, ובתור אדם קצת יותר מבוגר ואבא לילדים, איש חינוך, שמכיר את קיבוץ בית ישראל בגילו בירושלים, זה פרויקט שלו. והושע בתור, אחר כך בתור מח"ט של חטיבת כרמלי, כל הזמן הדבר שהוא היה חוזר אליו שוב ושוב היה אומר, מלחמה זה קודם כל אירוע נפשי. האירוע הנפשי הזה, כמו כל תהליך, לוקח לך זמן להתרגל למצב חדש, זה כמו הסתגלות פיזית. אתה מגיע למקום חם, לוקח לך כמה ימים לגוף להסתגל. אתה מגיע למקום גבוה, עם אוויר דליל, אתה צריך איזושהי תקופה להסתגל לכמות החמצן. וגם לאירוע כאוטי כמו מלחמה צריך להסתגל. והעובדה שכל פעם נכנסו ויצאו, גרמה לכך שבסופו של דבר הרבה מאוד חיילים מוצאים את הדרך להשתמט מהעניין הזה. וזה מקום להזכיר כוח שפעל אחרת. חטיבת המילואים הראשונה שנכנסה ללבנון הייתה חטיבה אז 609, היום 3, חטיבת אלכסנדרוני. גדוד 70-12-7012, פועל בגזרה המערבית ככה לתוך השמש, אנחנו לא כך רואים. והגדוד הזה למשל, כשהם מקבלים הנחיה להוציא אנשים לרענון, הם אומרים לא, אנחנו או כולם בחוץ או כולם בפנים, כיוון שלא כולם בחוץ אז כולם בפנים. והגדוד הזה פועל מאוד יפה, ובעיקר, וזאת שוב אני מדבר מתוך החוויה הצבאית של היום, דברים שגם עלו אחר כך בצוק, עלו לאחרונה בצוק איתן, אחת המחלות של צה"ל כולו, גם סדיר גם מילואים, במלחמת לבנון השנייה, הייתה חוסר יוזמה. אנשים קיבלו את המשימה שלהם, אמרו להם, תגיע לשם, הוא הגיע לשם והתיישב. מה שעשו החבר'ה של אלכסנדרוני, הם כל הזמן יזמו, כל הזמן חיפשו, נגיד זה בביטוי קצת ציורי, חיפשו מכות. זאת אומרת, אוקיי, קמנו בבוקר, מסתכלים מסביב. לאיזה כפר מלכו? מה קורה? אזור הגזרה המערבית, הם בסוף הגיעו עד רס ביידה, אני לא זוכר את השמות של הכפרים. ואם אתה רוצה שבספר הזה מומלץ, כן בסדר, החטיבה הגיעה כאילו גזרה מערבית, קמים בבוקר מסתכלים, אוקיי, אנחנו רואים שם איזשהו בית, יש עליו איזו אנטנה מוזרה, בוא נלך לבדוק. וככה הם מוציאים מפקדות, והם תופסים שבויים, והם תופסים אמל"ח. וזאת גם נקודה שחשוב להבין אותה, החייל הבודד כנראה לא יציל את המדינה. אוי ואבוי למדינת ישראל אם היא תלויה במעשיו של אדם יחיד. אני חושב שחז"ל אומרים את זה, לעולם יראה אדם עצמו כאילו כל העולם כולו, חציו זכאי חציו חייב, והוא מכריע את הכף. וככה גם חייל צריך להסתכל, כאילו הכל תלוי בו, למרות שזה לא נכון, לא הכל תלוי בו, אבל אתה צריך להסתכל כאילו זה תלוי בך, ואתה לא יכול לבוא ולהגיד, טוב, יהיה מישהו, מישהו ילחם, מישהו יעשה, מישהו יביא, מישהו ייקח, אתה צריך ליזום בגזרתך כמו שקוראים לזה. בסופו של דבר זה גם משפיע עליך, כי הספק מביא לסיפוק, אתה מרגיש שעשית משהו ולא רק, לא רק ישבת. לפעמים כלי כשמסתכלים על המלחמה, אז רואים שיש הרבה מאוד סטטיות. בסך הכל המלחמה הייתה ממש פה בגזרה מתחתנו, לא התקדמו למרחק של 20 קילומטר. בסוף, ב-12 באוגוסט, כשכבר בעצרת הביטחון התקבלה החלטה ללכת להפסקת אש שתיכנס לתוקפה ב-14 באוגוסט, אז צה"ל יוצא למבצע שינוי כיוון 11 ומנסה עוד להרוויח קצת, שולח כוח של צנחנים עם מסוקים לכיוון הליטני כדי שיחזרו אחורה ברגל, שולח כוח של טנקים בגזרה המערבית, מי שמכיר הקרב של הסלוקי, זה בדיוק התקופה הזאת, זה ככה ניסיון ברגע האחרון לעשות עוד איזשהו משהו. אבל אם אנחנו מסתכלים בכלל ככה על המלחמה הזאת באמת נגמרה באיזושהי תחושת חמיצות. דן חלוץ, הרמטכ"ל, דיבר על ניצחון בנקודות. בפרספקטיבה של 10 שנים אחורה, יש, אהוד אולמרט, אני חושב, דיבר על זה לפני שהוא נכנס לכלא, איזשהו רן, והוא התייחס לעניין הזה, ואומר, הנה, תסתכלו, עברו כמעט 10 שנים, ובסך הכל גזרת הצפון שקטה. לפעמים יש דברים שבטווח הקצר נראה לנו שזה לא מוצלח, ובטווח הרחוק זה נראה אחרת, אבל בוודאי שבזמן אמת מצופה מהחייל בשטח לא לעשות חשבונות של טוב איך הדברים יראו עוד 10 שנים, אלא אתה עכשיו, יש לך משימה, תדבוק בה. כל מפקד מצפה מהכפופים לו ליזום יותר. אני אומר לממ"מ שלי, תציעו, מקסימום אני אגיד לכם לא. אני מציע למג"ד שלי כל מיני רעיונות, מקסימום יגיד לי לא. אבל תמיד תדחף, תמיד תדחף קדימה, וכל אחד בגזרתו. מה קורה היום?
זאת אומרת, מה הלוז למלחמת לבנון השלישית? לפני כמה חודשים הדרכתי את סגל הפיקוד הבכיר של פיקוד צפון. היה שם גם אלוף הפיקוד, אז אמרתי לו, זה היה בעקבות... מה השם שלנו בפיקוד היום? אביב כוכבי. הוא גם כנראה סיכוי טוב שיהיה רמטכ"ל. זה היה שבחודש מאי או משהו כזה, אז אמרתי לו, טוב, אני מבין שבקיץ מלחמה יש משפט כזה בצבא. בקיץ מלחמה, אתה תמיד נראה בקיץ מלחמה. אמרתי לו, אני מבין שבקיץ מלחמה. הוא אמר לי, לא. אמרתי לו, מעולה, אני אגיד לאשתי שהיא יכולה לבנות עליי. לא צריך בייביסיטר וזה. אז טוב, הקיץ הזה כבר נגמר. בכלל, צריך להגיד, נפטר שבוע שעבר נחצ'ה אימן. לבת של עושי אימן יש שיר שהולך ככה, מלחמות כבר לא קורות בחורף, אפילו לנו פה יצא, מלחמות כבר לא קורות בקיץ. תדעו לכם שמלחמות באמת לא קורות לא בחורף ולא בקיץ. התנ"ך קורא לזה לעת צאת המלכים. זאת אומרת, יש עונות מלחמה. למה יש עונות מלחמה? כי למה האביב והסתיו זה עונות מלחמה? כי בקיץ חם מדי, יש לך בעיות של מים, בחורף קר מדי, ויש בוץ, אתה שוקע בבוץ. ולכן העונה מועדפת למלחמה היא תמיד האביב והסתיו. מלחמת לבנון השנייה לא הייתה לא באביב ולא בסתיו, אבל היא באמת לא תוכננה כמלחמה, זה אירוע התגלגל. רק בדיעבד אמרו, טוב, נגדיר את זה כמלחמה. ומה עם לבנון השלישית? מתי היא מתוכננת? מאז לבנון השנייה קרו כמה דברים במזרח התיכון שכמקובל במקומותינו, חדשים מקרוב באו, לא סיירו מעובדיכם, ואף אחד לא באמת תכנן אותם. ואתם יודעים, מאז חורבן הבית, למי ניתנה הנבואה? בשנת 2011 פרץ לחיינו האביב הערבי, שלא לומר החורף האיסלאמי. זה התחיל בתוניס, משם זה התגלגל ללוב, למצרים, לעיראק, סוריה, ונכנסנו לכאוס, כאוס מטורף. וארגון החיזבאללה הנמצא מולנו מצא את עצמו מסובך עד למעלה מהאוזניים בלחימה בסוריה. מה הוא מחפש בסוריה? דיברתי קודם קצת ככה ב-30 שניות על עדות וזרמים באסלאם, אמרתי ספרדים אשכנזים, סונים ושיעים. סוריה היא מדינה שמפולגת בין סונים לבין שיעים. בתוך השיעים, השיעים זה כמו דתיים. הם תמיד אוהבים לריב ביניהם, וזה מרכז איחוד וזה מרכז מאוחד. אז השיעים זה אותו דבר, בתוך השיעה יש כל מיני תתי זרמים, אחד מהם זה העלווים. העלווים הם 11-12% מאוכלוסיית סוריה, אבל הם השליטים. אסד הוא מהעלווים, זאת אומרת, אסד הוא זרם שיעי, ולכן אסד תומך לאורך כל השנים בחיזבאללה, ומהווה איזשהו צינור קשר בין השיעים של איראן לשיעים של לבנון. והנה עכשיו, מ-2011 אסד נמצא בצרות, ומי שעוזר לו זה האיראנים. יועצים איראנים נמצאים בסוריה, וגם החיזבאללה נדרש לתת את החלק שלו. והחיזבאללה התחיל לשלוח אנשים, כמו ששלמה המלך שולח ללבנון לסבבים כאלה של כל פעם שלושה חודשים בלבנון וחודש אחד בביתו, לעשות מילואים בלבנון ולכרות עצים למקדש, אז גם החיזבאללה, להבדיל, עושה מילואים בסוריה, והוא שולח לשם אנשים את טובי אנשיו. החיזבאללה זה ארגון קטן, זה ארגון של כמה עשרות אלפי פעילים, לא יותר מזה, ברמות שונות, אבל הוא שולח את האנשים האלה לסוריה, ועד היום הוא איבד כ-2,000 איש בסוריה. ולכן מהבחינה הזו, כמאמר חז"ל, רע לרשעים, טוב לעולם. כן, אלה נלחמים אחד בשני, ומבחינתנו זה טוב. מה החיסרון מבחינתנו? החיסרון מבחינתנו שהחיזבאללה, שבהתחלת היום הגדרתי אותו כארגון גרילה, ארגון שמומחה בעקיצות קטנות, כן, ראובן עוד כואבת לו היד מהעקיצות שלי, החיזבאללה בלבנון למד לעבוד גם בסדרי גודל, בסדרי כוחות גדולים יותר, וגם להתעסק עם כלי נשק שבדרך כלל גרילה לא עובד איתם. ואם וכאשר מדינת ישראל והחיזבאללה ילכו לסבב עימותים נוסף, אז אנחנו כבר לא נפגוש את אותו חיזבאללה שפגשנו בלבנון השנייה. אנחנו נפגוש חיזבאללה יותר חבול אבל יותר מיומן, והניסיון שלו כמובן יבוא על הראש שלנו. ובכלל צריך לדעת שזירת הלחימה היום היא יותר ויותר מורכבת, פחות גדולה. כבר לא מדובר על אוגדות טנקים ששוטפות את רמת הגולן, אבל יותר ויותר מורכבת, כל דבר כזה נהיה יותר ויותר מורכב, יותר מטענים, יותר נשק משוכלל, יותר אמצעי ראיית לילה, יותר ויותר מכל הדברים האלה. כך שבסופו של דבר באמת האינטרס של מדינת ישראל זה אם תאירו ואם תעוררו, ועל פניו נראה כרגע שגם לחיזבאללה אין אינטרס. אבל אני רוצה להזכיר לכם שאנחנו חיים בשכונה הכי משוגעת בעולם,
במזרח התיכון, ובנסיבות מסוימות, מחרתיים, יכול להיות שיהיה אינטרס לחיזבאללה כן ללכת לאימות מול מדינת ישראל, כי חיזבאללה היום הוא סוג של מדינה בתוך מדינה בלבנון, וגם עליו יש לחצים בתוך לבנון, מה פתאום אתה מחזיק את כל הכוחות האלה, מה פתאום יש לך משמרות שסוגרים לנו חלקים בתוך בירות, וכל הצידוק שלו זה שאנחנו נלחמים את מלחמתה של לבנון מול הכובש הציוני, ולכן הוא צריך לתחזק את זה, ויכול להיות שיום אחד יהיה לו איזשהו אינטרס, ועד אז שלא נדע, ואם נדע אז נקווה שכל המחלות, לא שהכל יהיה מושלם, אבל נקווה שרוב המחלות שראינו בלבנון השנייה לא יחזרו על עצמם גם אם וכאשר נלך ללבנון השלישית. שאלות, כן. לחזור אל צדל, זה לא עליו השלום. מה קורה לאלה שהגיעו לארץ? יש הרבה ביקורת שלא קיבלו אותם. מה קורה איתם שם? מה קורה עם צדל? אז ככה, לצדל היו שני גדודים, הגדוד הדרוזי והגדוד השיעי. רבים מהם ניסו לעבור לישראל כשצהל נסוג, לחלק נתנו, לחלק לא נתנו. חלק מאלה שעברו לישראל אחרי כמה זמן העדיפו לחזור ללבנון, הועמדו למשפט, קיבלו איזה עונש וחזרו לבתים שלהם. יש כמה אלפים שנשארו פה בארץ. רגל פה רגל שם, זאת אומרת, הם לא יכולים להיות בקשר עם המשפחות שלהם בלבנון, פה בארץ, לא חוק השבות וכל הדברים האלה. חלקם... הם שיעים או סונים או נוצרים? לא, הם שיעים וקצת... בעיקר שיעים. בעיקר שיעים. איפה הנוצרים? הנוצרים, זו שאלה מצוינת, הנוצרים באופן מסורתי לא בעסק. לא בעסק, וגם צה"ל יודע שהבעיה שלו זה גם... הנוצרים לא נותנים לחיזבאללה להיכנס לתוך הכפרים. זאת אומרת, הנחת העבודה של צה"ל שהכפרים הנוצריים הם פחות בעייתיים, הם סוג של יושבים על הגדר, כי השיעים שונאים את הנוצרים לא פחות, הם יודעים, בכלל אתם יודעים שהשנים האחרונות הן שנים לא טובות להיות נוצרי במזרח התיכון, המדינה הכי טובה להיות נוצרי היום במזרח התיכון, ישראל. מדינת ישראל, רק פה לא הורגים אותם ולא זה, אז שם הנוצרים משתדלים לשבת על הגדר ולא להיות יותר מדי מעורבים בעניין, והחבר'ה של צד"ל שעוד נמצאים בארץ, אז הם מקווים שיום אחד יפרוץ השלום והם יוכלו לחזור לבתיהם. איזה יישובים הם בכל זאת? הם מפזרים בעיקר בגליל, יש בחיפה, יש בנצרת, יש בנהריה, במעלות, יש כאילו, מפזרים בכל מיני מקומות. משפחות? כן, משפחות. משפחות, דעת, אנשים שכל השנים, כל החיים שלהם היו אנשי צבא, פתאום לצה"ל לא מגייסים אותם, מחפשים להם כל מיני תעסוקות. די מסכנים, וגם ברמת התודעה צריך לזכור ש... איך מסתכלים על מדינת ישראל שמשאירה את המשתפי אלה שעזרו לה שמה ומי ירצה לעזור לנו אחר כך שככנו את יחסים מעלה? אז תזכיר לאנשים את ראשי התיבות של צד"ל? צד"ל צבא דרום לבנון. סליחה, איפה? כן, רגע, שנייה. אם הירי של זהו נייח, כאילו מה בא לסגור את האירוע הזה עם ארטילריה? יש לנו ארטילריה מדויקת ועוצמה, כאילו, מה הטבע? מה הבעיה, כאילו? אין בעיה, אבל אתה לא יורה ירי שמכסה לך כל מטר, ואם החיזבאללה חופר מנהרות בתוך האדמה לרגע, מזיז את הכיסוי, מוציא משגר, יורה שתי קטיושות, מחזיר וסוגר, אם לא פגעת בול בפתח השיגור, לא עשית כלום. זה היה בעיה. עכשיו ניסו כל מיני פטנטים, וזה, אגב, מאז החיזבאללה קצת שינה, היום הוא פחות בשמורות טבע ויותר נכנס לתוך הכפרים, אבל זה באמת היה אחד התסכולים הגדולים במלחמה, שאנחנו כאילו שולטים בשטח, בפועל כל יום 200 קטיושות נופלות על מדינת ישראל. כל הקטיושות מהשמורות טבע? לא, ממש לא, מכל מיני מרחבים, גם ממשגרים ניידים, גם ממשגרים קבועים, מתוך בתים, מתוך כל מיני. רגע, זה שהם נכנסו לכפרים זה אומר שהם הולכים לפעול מתוך אוכלוסייה אזרחית? הם פועלים מתוך מרחב אזרחי, האם מתוך אוכלוסייה, אז... כמו בעזה. אז לא, יש הבדל. יש הבדל בין עזה לבין... בין החמאס בעזה לבין חיזבאללה בלבנון. בחמאס בעזה אין לאוכלוסייה האזרחית לאיפה לברוח. בלבנון, כשזה התחיל הרי בהפגזות של חיל האוויר, רוב האוכלוסייה האזרחית ברחה צפונה. עכשיו, הם ברחו צפונה ואנחנו ברחנו דרומה. רוצה להזכיר לכם שגם 1.5 מיליון איש מאזור הצפון ברחו דרום, ברחו מטווח הקטיושות. אני אגיד על זה עוד ככה דבר מעניין, כשב-91 כל התל אביבים ברחו בלילה מגוש דן, אז איך קראנו להם? צ'יץ' קרא להם עריקים. עריקים. אבל כשבוחנים את זה בעיניים צבאיות, הצבא מעדיף שאזרחים לא יסתובבו לו בין הרגליים.
במלחמת יום כיפור בא הצבא ליישובי הגולן ואמר להם תעלו על האוטובוסים ועופי לנו מהעיניים. וגם היום אחד הדברים, וזה דובר בתקשורת, למה הצבא כן פינה את עוטף עזה, לא פינה את עוטף עזה, היום יש לצהל תוכניות גם לפנות את האוכלוסייה האזרחית. אי אפשר לפנות את כולם, זאת אומרת, ההנחה שהטילים של החיזבאללה מגיעים גם לחיפה, אז לא יפנו את חיפה. אבל את היישובים סמוכי הגדר שעלולים לחטוף או חדירות או פגיעות יותר, פצמרים שאי אפשר להטריע בפניהם, זה אין את ה-15 שניות האלה של צבע אדום, אז אותם באמת מדובר לפנות. סליחה, איפה משגב עם מפה? משגב עם זה אצבע הגליל, וזה שם, פשוט לא רואים את זה עכשיו כי יש אובך. שם יש עמדה תצפית נהדרת. נכון, יש שם שני מצפורים במשגב עם, גם מצפור אחד שפונה מערב ומצפור אחד שפונה מזרח, המצפור בני הריין. זה דובב. דובב, בהמשך ברעם, אביבים. ברעם. אבל זה קרוב אלינו, זה דובב. שאלה. כן. כמה הרוגים היו לחיזבאללה ולבנון השנייה וכמה אזרחים? לגבי אזרחים לבנונים אני לא יודע להגיד לך, לגבי ההרוגים של החיזבאללה, אני חושב שמשהו כמו 300. קשה מאוד לדעת, אתה יודע, הם לא אתם מסורים, אבל אני חושב שהערכות של צהל מדברות על משהו כמו 300, שזה הרבה במושגים של חיזבאללה, שהוא ארגון קטן, וגם כשאתה לוקח את כולם, גם את המילואימניקים שלו, אז זה כמות די גדולה. זאת אומרת, החיזבאללה בהחלט חטף מכה חזקה, ולא סתם, נסראללה אמר, ציטטתי אותו קודם, שאם הוא היה יודע שבעל הבית השתגע ככה, אז הוא לא היה הולך לכל הסיפור. זאת אומרת, גם מבחינתו זאת הייתה מלחמה לא מתוכננת. עם כל זה שהוא כמובן מלא רהב וזה, הנה אני ניצחתי, הוא ניצח בפחות נקודות מה שאנחנו ניצחנו. אירן, תגדיר לנו, מתי נקרא לפעולות, שרשרת הפעולות האלה מבצע, מתי נקרא לזה מלחמה, מי מחליט על הכינוי ומה על זה? במקרה הזה זה היה די מהיר. היה לחץ מאוד, בתקשורת קראו לזה מלחמה די מההתחלה, ועוד במהלך האירועים כבר הממשלה החליטה שזה מלחמה, וזה בניגוד למשל למלחמת ההתשה שלקח 30 שנה להכיר בה כמלחמה. בצוק איתן זה גם בא די מהר. תראו, אני אגיד לכם גם עוד משהו. מה המשמעות? המשמעות היא למשל, לא, רגע, קודם כל משמעות מורלית, משמעות כלכלית. חייל שגויס למלחמה מקבל יותר מאשר חייל שסתם גויס לפעילות של... יש כל מיני עתודות, גם של ציוד וגם של כסף. ששמורים לשעת מלחמה, הגדרה של מלח, משק לשעת חירום, ואם אין הגדרת ממשלה שזה מלחמה, אז אסור להשתמש בכספים האלה. אז תשכח את האותות. ויש את העניין של אותות, נכון, אותות המערכה. בוא נאמר ככה, בצוק איתן זה לקח הרבה פחות. אני אגיד על זה עוד משהו, אמרה קצת צינית. בצוק איתן היו 51 הרוגים, בלבנון שנייה היו, נדבר על חיילים, היו 121, בעופרת יצוקה היו רק 11, ו-11 זה לא מספיק שתהיה מלחמה. יכול להיות שמהרבה בחינות אחרות זה כן הייתה מלחמה, אבל לפעמים אתה צריך איזושהי דילמקה מסוימת, ועוד איזשהו שלב אתה מסתכל אחורה ואתה אומר, רגע, בעצם כבר הלכתי רחוק מדי. אנחנו כבר לא כל כך בעידן כמו במלחמת ששת הימים, שממשלת ישראל מתכנסת ומחליטה לצאת למלחמה. אנחנו בעידן של מלחמות מסוג אחר, ולפעמים בדיעבד זאת תהיה מלחמה, או בדיעבד זה יהיה רק מבצע. תודה רבה לך. בבקשה. מי שממשלת...